בעזרת השם נמשיך, אנחנו לומדים תורה א' בליקוטי מוהר"ן, בעזרת השם נמשיך את התורה. מה שראינו עד עכשיו בתורה, שרבנו אומר שעיקר העבודה שלנו בעולם הזה זה לזכות לחוכמה האמיתית. וחוכמה אמיתית, הכוונה זה להבין באמת מה קורה, כי העולם זה חידה גדולה, וזה גם השם עולם, מלשון נעלם. אנחנו באמת לא מבינים מה הולך פה. כל כך הרבה דברים, מה שקוראים, אין בכלליות מאורעות העולם, ואין בפרטיות מה שקורה לכל אחד מאיתנו, אז האדם כבר לא מבין מה קורה, מי נגד מי, ומה מה צריך לעשות. ובאמת, יש בכל זה, מאחורי מסך יש שכל אמיתי, ודעת אמיתית להבין את כל מה שקורה. ורבנו אומר, ועיקר העבודה שלנו בעולם הזה, זה לזכות להתחבר עם השכל האמיתי, עם החוכמה האמיתית שלאט לאט, זה כמובן זה לא קורה בפעם אחת, זה בשלבים, זה מדרגה אחרי מדרגה וזה לוקח זמן, אבל העיקר זה לזכות להתחבר עם החוכמה האמיתית שיש בעולם, שיש בבריאה. ואז הרבנו אומר, ואז שאדם זוכל להתחבר עם החוכמה, החוכמה זה אור גדול שמאיר לאדם בכל דרכיו. האדם יודע מה לעשות, איך אני אתמודד עם כל מיני מצבים, דברים בחיים שעוברים על כולנו. וזה למעשה העבודה שלנו. וכשאדם זוכה להתחבר עם השכל האמיתי, אז הוא זוכה להרוויח פה עוד דבר. יש כלל שכתוב, יסוד שכתוב הרבה בספרים הקדושים, מושג מאוד מורכב, מאוד עמוק. המושג הזה נקרא המשכיל, המושכל והשכל. והרבה שואלים מה הכוונה, מה זה המשכיל, המושכל והשכל? אז למעשה, כותב אחד המפרשים, בעל הלשל שבו בהחלמה, אז הוא כותב על זה פירוש מאוד יפה. הוא אומר, ברגע, המשכיל זה האדם המתבונן. המושכל זה במה שהאדם צריך להתבונן, והשכל זה הכוח שבו הוא מתבונן. זאת אומרת, בעצם ללמוד דברים. אז הוא אומר שם, שברגע שאנחנו מתקשרים עם החוכמה האמיתית, אנחנו מתקשרים גם בעצם עם עולמות רוחניים שלמים. זאת אומרת, כשאדם יודע משהו, זה לא סתם הידיעה, זה איזה ידיעה שכלית באלמה. ברגע שאדם יודע משהו, הוא כבר בנפש ובלב מתחיל להתחבר ולהתקשר עם הדבר הזה. וזה סוד ההתקשרות. וככל שאנחנו זוכים לחוכמה האמיתית, כך אנחנו זוכים גם לשמחה. מדוע? כי באמת, מה היה היסוד של החוכמה? יש בזה אין סוף דרגות. בחוכמה יש אין סוף דרגות. אבל מה היסוד של החוכמה? היסוד זה לדעת שיש בורא לעולם, והבורא מנהיג את העולם בכל רגע ורגע. הוא מנהיג אותנו, הוא דורש מאיתנו דברים, והרבה פעמים שלא, אנחנו לא מבינים מה קורה לנו, ולמה קורים דברים כמו שקורים, התשובה שלהם זה בעצם איזושהי נקודה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו ברגע זה, בזמן הזה, במצב הזה, במציאות הזאת. אבל ברגע שאדם יודע את זה, אבל ברגע שאדם מתחיל להתחבר עם הדעת הזאת, אז הוא מתחיל להתחבר בעצם על ידי הידיעה, הוא מתחיל להתחבר כבר עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מה הסימן? איך אדם ידע שהוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא? יש כמה סימנים לזה. אחד מהסימנים הכי גדולים זה כתוב, במקומו של הקדוש ברוך הוא, מה יש במקומו? אומר דוד המלך, עוז וחדווה במקומו. כשאדם מתחיל להיות שמח, הסימן שהוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה הסימן. אם אדם רוצה לדעת, אם אני קצת התחברתי עם הקדוש ברוך הוא, תבדוק בעצמך, שכל אחד יבדוק. אני קצת יותר שמח ממה שהייתי, סימן שאני מתחיל להתחבר. מכיוון שבמקומו של הקדוש ברוך הוא זה עוז וחדווה. אז זה מה שרבנו אומר ביסוד של התורה, אומר שהעבודה שלנו בעולם הזה זה להתחבר עם החוכמה האמיתית. היסוד שיש בורא לעולם והוא מנהיג את העולם בהשגחה פרטית. הכוונה בהשגחה פרטית זה הוא מתבונן ורואה כל אחד ואחד מאיתנו, איך הוא מתנהג, איך אנחנו מתנהגים, ולפי זה גם הוא מתנהג כלפינו, כי בדרך שאדם הולך מוליכים אותו, במידה שאדם מודד מודדים לו. אז זה היסוד. על היסוד הזה נבנה סולם, והסולם הזה יש בו אין סוף מדרגות. של מה? של הבנה יותר ויותר עמוקה. כל פעם אנחנו משיגים יותר ויותר את העומק הרצון של הקדוש ברוך הוא, ובאמת כל התענוג של האדם זה כשאדם זוכה להשיג את הדברים האלה. לדוגמה,
אחד הדברים שאנחנו רואים שכמעט לא מדברים עליהם, זה לא מצוי, מחוץ לעולם התורה, זה לא מצוי לדבר על זה. אחד הדברים שבדקנו את זה, במשך הרבה שנים בדקנו את זה, בחברה שמחוץ לתורה, כמעט לא, זה לא מוזכר, כמעט זה לא מוזכר בכלל, למעשה אחד מהיסודות הכי גדולים של החיים שלנו. ומהו? זה כבר הבנה, זה התבוננות, עוד שלב להתבונן בעצם בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה זה? שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו איזושהי עבודה פה בעולם הזה. העבודה הזאת זה נקרא תיקון המידות. בפשטות, בין אדם לחברו, איך מתנהגים בין אדם לחברו? שימו לב, אנחנו כולנו מכירים את זה. מחוץ לעולם התורה כמעט לא מדברים על הדבר הזה. אין כמעט דיבורים. זה היסוד של כל החיים. בין אדם לחברו זה היסוד של כל החיים. כמעט כל מה שקורה לנו זה איך אנחנו מתנהגים כלפי בני אדם אחרים. ברגע שאנחנו כועסים, מקפידים, או מתנהגים לא בסדר, כל שכן שאנחנו לא צודקים, עוד יותר שאנחנו מתנהגים לא בסדר בענייני ממון, גוזלים את השני, אז הקדוש ברוך הוא מתנהג כלפינו, בדרך שאדם מודד, ככה מודדים לו. וכמה צרות יש לאדם רק בגלל ההתנהגות, רק בגלל הדברים האלה, לא בגלל שום דבר אחר. שאדם הוא מרבה בכעס, הוא מתגאה על אחרים, גוזל ממון של אחרים, שזה שלוש שורשים, כעס, גאווה, וגזלה של ממון, זה שלוש שורשים, זה שלוש יסודות מאוד גדולים, ובלי התורה אנחנו כמעט לא יודעים את זה, נהפוך הוא, יש הרבה חברות, הרבה דפוסי מחשבה בחברה שלנו, שאומרים כל המרבה בכעס הרי זה משובח, זה לא משובח, או מי שיותר מתוחכם איך לגזול ממון, הוא יותר יצליח בעולם הזה, צריך לדעת זה הכל דמיון, אתה לא תראה אדם, הכוונה, אדם לא ידע, עכשיו אדם, עשה איזה תרגיל בממון, הרוויח, אבל אתה לא יודע מה עכשיו הקדוש ברוך הוא מכין לך, אתה תפסיד את הכל בדרך אחרת, וכמה צרות יקרו לך בגלל הדבר הזה, ולא יודעים, בלי ההתבוננות העמוקה, לא יודעים בעצם למה זה קורה, אדם מתנהג לא יפה, כועס, מקפיד, מדבר לחבר שלו לא יפה, הוא לא יודע אחרי כמה שעות, פתאום עובר עליו, פתאום צמצומים, פתאום הוא בחושך, הוא פתאום בעצבות, הוא לא יודע למה, הוא לא מבין למה זה קרה לי. אתה לפני 6 שעות כעסת על מישהו, דיברת עליו לא יפה, כל שכן גזלת בממון, זה נקרא להסתכל בשכל שיש בכל דבר, להסתכל בפנימיות שהקדוש ברוך הוא בוחן אותנו על הדברים האלה. ועד רבה, וצריך לדעת, בין אדם לחברו, זה היסוד הכי גדול בתורה, בין אדם לחברו. איך הגמרא אומרת, שאמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זה כל התורה עומדת על הנקודה הזאת. ואם אנחנו נתבונן, שזה לכאורה דבר פלאי, אבל בכל המערכות חינוך, שמחוץ לתורה בכלל לא מחנכים אותנו לדבר הזה, לא מלמדים אותנו בכלל את היסודות האלה, שזה בעצם כל ההצלחה של האדם בעולם הזה. כל ההצלחה של האדם בעולם הזה, איך ככל שהוא מתקן את מידותיו, בין אדם לחברו, כך האדם יותר מצליח. האדם יותר שמח, אדם, דוגמה לדבר. ברגע שיש לנו שתי מידות שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו, וזה מובא הרבה בספרים, גם דיברנו על זה קצת בעבר בעניין אחר, שתי תכונות, שתי כוחות פנימיים שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. אחד, אנחנו רוצים לקבל. פירוש הדבר, אדם צריך לקבל. אדם צריך לקבל מהשני. יחס טוב, חום, אהבה, תשומת לב, כולנו צריכים את זה. כולנו נמצאים במקום הזה. אז אנחנו צריכים לקבל. מצד שני, יש גם באדם רצון וכוח פנימי של לתת לזולת. לתת לזולת, אם זה לעזור לזולת, אם זה לחייך לזולת, אם זה להקשיב לו, נתינה, נתינה. ברגע שאנחנו לא יודעים את היסודות האלה, הטבע מושך אותנו מה להיות, מקבלים או נותנים. מצד הטבע, בלי להתבונן, בלי לחשוב. מה הטבע מושך אותנו? להיות שיא המקבלים. אנחנו, בפרט יהודי, זה שיא המקבל. אז אנחנו כל הזמן רוצים לקבל מהשני. אז כל אחד רוצה לקבל מהשני. אומר, זה כתוב הרבה בספרים, את היסוד הזה. אומר הרב דסר בספר שנקרא מכתב מאליהו, דבר נורא מאוד. אחד הדברים, מה אנחנו מחפשים היום? רוב הדור, לא רוב הדור, סליחה, תיקון טעות, כל הדור. אחד הדברים שמחפש, להיות בשמחה. להיות ביישוב הדעת, שלוות הנפש, להיות קצת שמחים. כמה חסר הסחורה הזאת, כמה היא קרה וכמה היא חסרה. היום, כמו שסיפרנו בעבר, 80% במדינה היום משתמשים בתרופות הרגעה, רק לא יכולים לסבול את המציאות שלהם, מה שעובר עליהם. תרופות הרגעה לאו דווקא כימי. טבעי, הומופתי וכימי.
ייקח את כל המכלול הזה, 80%. זאת אומרת, כולם מחפשים היום משהו מזור, איזה תרופה לנפש. לא טוב, כולם אומרים לא טוב. איך נעשה שיהיה טוב? הולכים לפסיכולוגים, לפסיכיאטרים, מטפלים, סדנאות, גרס, הכל. רק תעשה לי שיהיה לי טוב בנפש. היום אנשים, רוב האנשים שמשנים סמים, הם לא משנים בשביל איזה חוויה אילאית, רק שיהיה להם קצת טוב בנפש. זה תרופה היום, זה כבר לא נקרא סם היום, זה כבר נקרא רפואה לנפש. אנשים לא טוב להם, לא טוב להם. איך עושים שיהיה טוב? ישבתי לפני כמה זמן, דיברתי עם איזה פסיכולוג מאוד בכיר, אמרתי לו, תראה, אתה, ברוך השם, מטפל. אתה הרבה, עשרות שנים אתה מטפל, תגיד לי, בא אליך בן אדם, אומר לך, אני לא שמח, אני לא מאושר, מה אתה מציע לו? אמר לי, א', ב', ג', ד', אמרתי לו, וברוך השם, הוא רצה לשמוע, הוא ביקש ממני לדבר איתי, בגלל שהוא הרגיש, ככה הוא אמר לי, הרגשתי שכל הרפואות נמצאים בתורה של רבי נחמן, מעניין, ככה הוא אמר לי את זה, את הדבר הזה. אמרתי לו, זה רוח הקודש שהתנוצצה בך, בדבר הזה. אז אמרתי לו, אז עכשיו תגיד לי, בן אדם, בא אליך בן אדם סובל, מה תגיד לו? אז הוא אמר לי, א', ב', ג', ד'. אמרתי לו, תראה מה שכתוב, גם כתוב את זה בליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, הרב דסר מסכם את זה בספר שיקרא מכתב מליאר, הוא אומר דבר נפלא מאוד, דבר נפלא מאוד. מה היסוד של השמחה ושל האושר בחיים? בחיים. אומר הרב דסלר, תעבוד להיות נותן ולא מקבל. ככל שאדם יהיה יותר בבחינת נתינה, אדם יהיה יותר שמח. אתה רוצה לקלוט שמחה? אנשים היום נוסעים לזה לאברסט, לטפס על ההימלאיה, רוצים לטפס 8,000 מטר על ההימלאיה, רק להיות קצת באיזה שמחה. אומר הרב דסלר, תראה איפה אתה יכול להיות נותן ולא מקבל, אי אפשר להיות נותן ב-100%. אדם לא יכול, זה אולי צדיקים יחידים, אבל רוב בני אדם, אנחנו לא יכולים להיות רק נותנים, אנחנו גם צריכים לקבל, אבל אנחנו צריכים להשתדל, תשתדל, תחפש לראות איפה תהיה נותן ולא מקבל. ברגע שהאדם, הוא הופך להיות נותן, אומר הרב דסלר, דבר נפלא מאוד, יסוד מאוד גדול, ככל שתהיה יותר נותן, ככה תהיה יותר שמח. הסוד של השמחה זה בנתינה, הסוד של העצבות זה בקבלה. ככל שאדם יותר רוצה לקבל, מה קורה? בתוך הנפש של אנחנו לא יודעים, זה מה שרבנו אומר, להסתכל בחוכמה הפנימית של העולם. ככל שאדם יותר רוצה לקבל, אתם יודעים מה קורה? גם אם יתנו לו, זה לא שלא, גם אם יתנו לו, נניח שיש אנשים, הוא יודע לשחק, לפתות, הוא יודע לשחק, לעשות הצגות, נניח שיתנו לו. אז מה הוא ירוויח מזה? כן, הוא ירוויח. מה הוא ירוויח? הוא יהיה יותר ויותר עצוב. ככל שאדם הוא יותר מבחינת מקבל, הוא נהיה יותר עצוב. מה זה להיות נותן? מה הכוונה? אמרנו את זה, דיברנו על זה בעבר, בדברים קטנים. לא מדברים עכשיו על דברים גדולים, כי בדרך כלל בחיים שלנו אנחנו לא יכולים להיות נותנים בגדול. הלוואי, מי שזוכה זה דבר גדול. בדרך כלל זה לא כך. בדברים קטנים, תהיה נותן בדברים קטנים. לדוגמה, אמרנו לפני כמה זמן, יושבים משפחה, עכשיו יושבים ביחד או חברים, וצריך להניח גם מהו את הסעודה, רוצים לשתות קפה, שבעל ואישה וילדים יושבים, וצריך עכשיו, הגיע הזמן לשתות קפה ותה, בסוף הסעודה, מה הבעל יודע? כי הבעל הוא תלמיד חכם, הוא יודע, בכתוב, בבריאת העולם, זה כתוב כבר בבריאת העולם, ביום שישי של בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה, ושם זה נקבע, מי מכין תה בסוף הסעודה? מהי העצה של הקדוש ברוך הוא? עצת השם, היא תקום להכין תה. זה ברור, לבן אדם זה ברור, מה זאת אומרת? אין בכלל אהבה, אין בכלל אפילו איזו מחשבה שאני אקום, מה פתאום שאני אקום? אבל באמת, גם עם חברים זה ככה. אנחנו תמיד מחפשים בעצם לראות איפה ישרתו אותנו. אומר הרב דסלר, תחפש איפה להיות משרת של אחרים. אתה תרוויח פי אלף מעצם הדבר הזה. למה? אתה תהיה נותן, אתה תהיה שמח. סוד השמחה זה בנתינה. זה מה שרבנו אומר, להתבונן בשכל שיש בכל דבר, בחוכמה הפנימית של העולם, הכוונה היא, דע לך, כל העולם זה כמו מסך. אם אנחנו לא מסתכלים פנימה, אז אנחנו רואים בעצם איזשהו סרט. אבל מבחוץ מה שאנחנו רואים על החיים שלנו, זה הכל דמיון. זה לא האמת מה שקורה, זה ברגע, אבל יהודי, כל יהודי יכול להתבונן פנימה, למה אנחנו אומרים כל יהודי? כי בבוקר, בברכות השחר, מה אנחנו אומרים? אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי, איזה נשמה הקדוש ברוך הוא נתן לנו? אומרים המקובלים, נשמה אלוקית, כל יהודי יש לו חלק אלוק ממעל,
בגלל שיש לנו כזאת נשמה, אנחנו יכולים יותר מכל העולם, מכל הבריאה, יותר ממלאכים, אנחנו יכולים להסתכל בפנימיות בעצם של כל המציאות שלנו. היסוד, כמו שאמרנו קודם, יש בורא, והקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, הקדוש ברוך הוא מולך על העולם, ומלך יש לו חוקים, הוא רוצה משהו מהעם שלו, כך גם הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אז היסוד הראשון זה לדעת את זה, היסוד השני זה לדעת את כל המהלך שנקרא בין אדם לחברו, שתיקון המידות לצאת, להילחם, בוודאי שזה לוקח הרבה זמן, אבל לצאת ממידת הכעס, לצאת ממידת הגאווה, להיות בבחינת נותן ולא בבחינת מקבל, כל זה למעשה מביא את השמחה ואת האושר לאדם. זה לא, אין מקומות אחרים שיהודי יכול להשיג אושר ושמחה, צריך לדעת. זה עכשיו ייתנו לבן אדם מיליון דולר במזומן, ויגידו לו כל חודש אתה מקבל מזוודה שטרות של מיליון דולר. זה לא יעזור לבן אדם, הוא לא יהיה מאושר מזה. זה רק דמיון שאדם חושב שהוא יהיה מאושר מהדבר הזה. אחרי חודשיים כבר יתחיל להשתגע באיזה דברים אחרים. מדוע? כי הנפש שלנו, אנחנו צריכים המון בשביל להתקיים בעולם הזה, אבל הנפש שלנו לא זה מה שהיא צריכה. הנפש שלנו צריכה בעצם את האושר ואת השמחה, שזה האור האלוקי, זה האור של הקדוש ברוך הוא שאיר בתוכנו. התורה אומרת לנו, איך יאיר לך האור האלוקי? תתקן את המידות שלך, תתקן בין אדם לחברו. זה מה שרבנו אומר ביסוד הדברים, שהאדם צריך להתבונן בחוכמה הפנימית, העמוקה שיש בעולם הזה, שזה העבודה שלנו, ורבנו אומר, כי בכל אדם צריך, כל אחד לפי בחינתו, לפי הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, כל אחד צריך, וכל אחד גם יכול, כל יהודי יכול להסתכל בדברים האלה. אבל אומר רבנו, אבל כדי לזכות בזה, אי אפשר אלא על ידי בחינה שנקראת מלכות. יש חוכמה, מה שדיברנו עד עכשיו זה חוכמה, ויש בחינה שנקראת ברוחניות, שנקראת מלכות. הבחינה של המלכות, רבנו אומר, ככל שאדם זוכה לתקן את מידת המלכות, כך הוא זוכה להשיג את החוכמה. זאת אומרת, היסוד, ההתחלה הזה, תשיג את המלכות, תתקן את מידת המלכות, ואז ככל שנתקן את מידת המלכות, כך משמיים מזכו אותנו להבין את החוכמה האמיתית שיש בכל דבר ודבר. השאלה היא, מה זה נקרא תיקון מידת המלכות? מה זה מידת המלכות שאנחנו צריכים לתקן אותה? יש בזה כמה וכמה דרכים איך להסתכל בדבר הזה, כי המושג הזה שנקרא מלכות זה מושג מאוד עמוק, ולכן יש כמה דרכים להסתכל בזה. היסוד הראשון להבין מה זה מלכות, זה, המלכות זה נקרא מה האדם רוצה. מה שאדם רוצה זה נקרא תיקון המלכות שלו. אם אדם רוצה תאוות של העולם הזה, הוא רוצה מיליון דולר בעובר ושב, אבל כל חודש שידפוק מיליון דולר, וממילא הוא אומר, בזה אני אשיג את כל מה שאני רוצה בעולם הזה, אז זה נקרא מלכות, אתה מקבל על עצמך מלכות של העולם הזה. אתה ממליך על עצמך את העולם הזה. מה זאת אומרת, למה אני ממליך? הפוך, אני אהיה מלך של העולם הזה. לא, אתה לא תהיה מלך של העולם הזה. אתה תהיה עבד של העולם הזה. מדוע? כי כל פעם שאדם מקבל איזשהו תענוג מהעולם הזה, הוא לא נהיה מלך של העולם הזה, הוא נהיה עבד של העולם הזה. מדוע? מכיוון שהתאווה משעבדת אותו לדבר הזה. נדבר בלשון עדינה, בלשון עדינה. אדם השיג מיליון דולר, ויש מי שיש לו מיליון דולר, רק מי שיש לו מיליון דולר, יכול לקבל הביתה, יש איזה קונדוטוריה מיוחדת בתל אביב, זה לא כולם יודעים אותה, כי לא לכל אחד יש מיליון דולר, אז לא כולם יודעים את זה, אבל מי שיש לו, יש איזה אפליקציה מיוחדת של הקונדוטוריה הזאת, וכל מי שיש לו מיליון דולר בעובר ושב, יכול לקבל כל יום בארבע אחר הצהריים, עוגת קצפת מספר אחד בעולם, זה בדוק, זה אין עוגת קצפת כזאת, עם כוס קפה הכי טוב בעולם, כל יום בארבע אתה תקבל את זה. אדם אומר, תראה, אני מלך, כל יום מביאים לי עוגת קצפת וקפה בארבע אחר הצהריים. כן, אבל אחרי ארבע פעמים שאתה מקבל את זה, אתה כבר הופך להיות עבד של הדבר הזה. אתה כבר תהפוך את כל העולם רק שתקבל את עוגת קצפת. אמרנו בלשון עדינה, עוגת קצפת זה משל ורמז לכל התאוות של העולם הזה. ברגע שאנחנו מתחילים לקבל את התאוות של העולם הזה, שימו לב, מה קורה בעצם? האדם כבר מוכרח, הוא נהיה מכור לתאוות של העולם הזה. הוא כבר מוכרח בדבר הזה, זה לא יעזור לבן אדם. הדוגמה שהקדוש ברוך הוא מראה לנו את זה בצורה חריפה, אני לא יודע אם זה הכי חריף, כי אמרו לי שזה כבר לא הכי חריף, אבל על כל פנים, זה למשל הסמים. אדם לוקח סם, הוא נהנה,
הוא מתענג מזה. אבל אחרי 4-5 פעמים, מה קורה? הוא כבר בעצם הופך, כל החיים שלו הופך להיות בעצם עבדות אל הדבר הזה. הוא תמיד חייב ללכת, לדאוג שלו כסף, הכל, כל הנתונים המתאימים לדבר הזה. למעשה, מה זה המושג מכור? למה זה נקרא מכור? בעצם נתבונן בזה רגע. למה לאדם שמשתמש בסמים הוא נקרא מכור בעצם לדבר הזה? מאיפה, מה המקור לדבר הזה? לא יודעים. פרשת בהר, בסוף הספר ויקרא. מה זה מכור? ממכר עבד. אתה נמכרת להיות עבד לדבר הזה. כך זה בכל התאוות, כך זה בכל התאוות של העולם הזה. לכן זה נקרא שאדם מקבל מלכות של העולם הזה על עצמו. במלכות שבעולם הזה אדם נהיה עבד. זה אפשרות אחת, זה דרך אחת. דרך שנייה, מה זה דרך שנייה? שאדם רוצה, הרצונות של האדם זה להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, להתקרב לתורה, להתקרב אל האור של השם. ואז האדם הופך להיות לאט לאט, כמובן זה לוקח זמן, אדם מרגיל את עצמו על ידי העשייה, התפילה, המחשבה, ההתבוננות, אדם הופך להיות בעצם מכור, למי הוא הופך להיות מכור? שזה הכי טוב, להיות מכור, להיות ממכר, למי? לקדוש ברוך הוא. אומר הזוהר הקדוש, ומי שזוכה להיות מכור לקדוש ברוך הוא, זוכה להיות בן חורים אמיתי. מדוע? בוא נשאל את השאלה. מדוע בעצם, אם אדם נמכר להיות עבד לקדוש ברוך הוא, הוא נקרא בן חורין, ואם אדם נמכר לתאוות העולם הזה, הוא נקרא עבד. למה? פה אתה צריך לעבוד, פה אתה צריך לעבוד. פה אתה מקבל משהו, פה אתה מקבל משהו. למה לזה אתה קורא בן חורין? לזה אתה קורא עבד. מכיוון שבן חורין, זה הכוונה, זה אדם שזוכה להרגיש בתוך הלב שלו שמחה ואושר. המקום של החירות, זה שאדם יש לו שמחה ואושר פנימיים. אומר הזוהר הקדוש, ככל שאתה יותר מתמכר להיות עבד לקדוש ברוך הוא, מה אתה, לאן אתה מגיע, כמו שאמרנו קודם? לעולם השמחה, לעולם האושר הפנימי. שם אתה מוצא כזה שמחה, כזה אושר, שזה נקרא החירות האמיתית שלנו. להיות מחוברים למקום הזה. אומר רבנו, יש בכלליות יש שתי מלכויות בעולם. בכללות, בפרטיות יש הרבה. בכללות, יש מלכות השם, יש מלכות העולם הזה. כל אדם צריך לראות, להתבונן בתוכו ולראות איזה מלכות אני בעצם מקבל על עצמי. על איזה מלכות אני רוצה. בדרך כלל, אצל רובנו, ככולנו, אנחנו באמת, עד שלב מסוים, שזה לוקח זמן, אנחנו למעשה מקבלים על עצמנו גם מלכות, גם מלכות של השם, וגם מלכות של העולם הזה. זאת אומרת, אנחנו משתפים. זה נקרא, אנחנו מסתדרים, עושים איזה שיתוף בין שתי הדברים. פעם עובדים את הקדוש ברוך הוא, פעם עובדים קצת את התאוות שלנו. עושים איזשהו שילוב ושיתוף בין הדברים. אבל העבודה של הצדיקים הייתה, מה הייתה העבודה של הצדיקים? דוד המלך אומר את זה ביתילים. אחת שאלתי אותה, בקש שיפתי בבית השם. מה זה אחת? למה דוד המלך מדגיש אחת, אחת ולא שתיים? זאת אומרת שדוד המלך מגלה, אני הגעתי לבחינה הזאת שאני באמת רק רוצה דבר אחד. הרצון שלי זה רק דבר אחד, זה את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא לקבל את המלכות של השם בשלמות. ודאי שאנחנו עדיין לא נמצאים שמה, זה עדיין העולם הזה קצת, לא הרבה, אבל קצת מוצא חן בינינו. למשל, אם יביאו, אדם סיפר לי את זה אברך, אומר, יום אחד, ברוך השם, למדתי כל היום, 8 שעות, גמרא, ליקוטי מוהר"ן, התבודדות. אומר, בערב, אחרי כל היום, הקדוש והטהור, שהייתי בעולם האצילות, הגעתי הביתה, לפני שהכנסתי הביתה, ליד הבית שלי הייתה BMW 2017, זה היה אז, עכשיו זה 2018. אומר, בצבע ניקל, ממחשבים, מריפודים, הכל מיוחד. אומר, פתאום אני מוצא את עצמי, עושה 7 הקפות סביב הבאב. אמרתי, אולי זה ההקפות שיהושע בן נון עשה סביב יריחו. אומר, אחרי 7 הקפות, כל שאלה שתשאל אותי בבאב, אני אומר לך. בדיוק, את האורך, את הרוחב, את הדגם, הכל אני כבר יודע. מה, מאיפה זה בא? קצת אוהבים גם את העולם הזה. טיפה, יש שיתוף בין הדברים. אז אמרתי לו, תראה, אתה יודע, זה קצת... בדרך של ככה התחזקות, עבודה. אמר לי, תראה, מה הרע לי יוצאות BMW? אמרתי לו, למה אתה צריך BMW? אמר לי, מה זאת אומרת? אני נוסע לשדה, יותר מהר. נוסע להתבודדות, יותר לשיעור תורה, מה זה? אמרתי לו, אתה צודק, אתה בן מלך צריך BMW. זה האמת. אבל, זה היה שיחה קצת בבדיחותה. אבל בעומק הדבר, עדיין, בוודאי שאנחנו מעורבבים. אז אומר רבנו, ככל שאדם זוכה, יותר להתחבר עם מלכות השם, זאת אומרת לרצות את השם, אז האדם זוכה גם יותר לחוכמה.
ברור שהדבר שהרצון לקבל, להתחבר עם המלכות של השם, הוא עושה, הוא כלי והכנה, כלי בקבלה, יש מושג ברוחניות, הרבה רואים את זה בספרים, שנקרא כלים. מה זה הכוונה לנו? מה זה הכוונה כלים? כלים, הכוונה, הכנה לקבל את אור השם. זה נקרא המושג כלים. אז לעשות כלי, להכין את עצמנו לקבל את אור החוכמה האמיתית, זה לפי המלכות, לפי הפירוש הזה, פירוש הדבר, לפי הרצונות שלנו. מה שאנחנו רוצים. ובזה רבנו מגלה לנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. לפעמים יכול להיות, לא, זה בעצם לא יכול להיות, זה ודאי קורה. לפעמים קורה אדם מתעורר פתאום, והוא רואה שהוא כל כולו רק רוצה את העולם הזה. זה קורה לכל אחד, לכל יהודי טוב בדור שלנו זה קורה, פתאום האדם רוצה את העולם הזה, זה לא יעזור כלום, הוא מנסה לא לחשוב על זה, זה כפייה דתית עושים עליו מהעולם הזה. עושים עליו כפייה, מכריחים אותו לחשוב על איזה תאווה או איזה רצונות של העולם הזה. צריך להבין, מה עושים במצב כזה? עכשיו, ברגע שזה תוקף אותנו הדברים האלה, אז אנחנו יודעים לא כל כך להשתחרר מזה. זה לא כל כך פשוט להשתחרר מזה. מה קרה באותו רגע? באותו זמן, יש, זה נקרא הנפש הבהמית שבתוכנו, זה הנפש שרוצה את העולם הזה, יש זמנים שהיא מתעוררת מהשינה ומתעצמת בתוך הלב שלנו בעוצמות מאוד גדולות. כשאדם לא רוצה את זה, זה לא נעים שזה קורה, אבל זה קורה. אז אומר רבנו, אל תתבלבל מזה. תדע לך, אתה צריך לעבור את זה, כל יהודי צריך לעבור את זה. זה גדולי הצדיקים בכל הדורות, כל נשמה יהודית עברה את הדבר הזה. יוסף הצדיק, דוד המלך, כולם עברו את הדבר הזה. הנפש הבהמית מתגברת, זה משמיים. יש בסט למעלה, בשמיים, לכל אחד יש מחשב פרטי, שורש הנשמה שלו, לפעמים מגבירים את הבסט. פתאום האדם קם, הוא רוצה את העולם הזה. אומר רבנו, אף על פי שזה לא נעים לנו באותו רגע, אבל רבנו אומר, אל תיפול בדעתך ואל תיבהל מהדבר הזה. מה תעשה? תתנגד לזה, באיזה אופן תתנגד לזה? תוציא בפה, תוציא בפה, במחשבה ובפה, תגיד, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את השם, אני לא רוצה את זה. לכאורה, מה זאת אומרת? אתה אומר, עכשיו כל כולך מוכן לרוץ את כל כדור הארץ, רק להשיג את התאווה הזאת, ואתה בא ואתה אומר, אני לא רוצה את זה? מה זאת אומרת, האדם, פעם אמרתי למישהו, תגיד, אתה לא רוצה. הוא אומר לי, מה זאת אומרת, אני אגיד לא רוצה? לא רק שיענישו אותי על זה שאני רוצה את זה, יענישו אותי גם שאני שקרן. גם זה וגם זה. אבל באמת, זה לא נכון. מדוע זה לא נכון? מדוע זה לא נכון? כי ברגע שאדם אומר, אני לא רוצה, כרגע את התאווה, מה הוא עושה בעצם? הדיבור הזה, אני לא רוצה, מאיפה זה בא? מה השורש של הדיבור הזה? זה בא מצד הנשמה האלוקית שבתוכנו. לכן אנחנו מגבירים על ידי המחשבה הזאת, ועל ידי הדיבור הזה, אנחנו מגבירים את הנשמה האלוקית שבתוכנו, להתחיל לדחות את הנפש הבהמית. וצריך לדעת, הנפש הבהמית לא תתפעל מזה שאמרנו לא רוצה. הוא היצר רע, כשמע שאנחנו אומרים את זה, עוד יותר הוא יגביר את המלחמה שלו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. תדע, אם אתה תהיה חזק ועקשן בדעתך, ככה אומר רבי נתן, ואפילו יעבור עליך אלפים ורבבות, זה הלשון של רבי נתן, אלפים ורבבות של ירידות בדבר הזה, הכל עוד אתה תגיד שאתה לא רוצה את זה, בסופו של דבר את הכל אתה תתקן, כולל את כל הירידות שלך, וגם אם היה בזה אבונות, גם את האבונות, הכל מתוקן על ידי הדבר הזה. וזה סוד, זה סוד גדול שרבנו גילה. ברגע שאדם חושב ואומר, אני לא רוצה את הרע, אני רוצה את הטוב, מה הוא פועל בזה? אפילו שאנחנו לא מרגישים את זה באותו רגע. מה אנחנו פועלים בעצם? אנחנו מעוררים את הנשמה האלוקית שתתחיל לדחות את הנפש הבהמית. זה מתחיל לדחות. יכול להיות, היצר הרע לא נבהל. הוא לא נבהל. הוא אומר, אתה לא רוצה? מה זה לא רוצה? חכה, אני אראה לך. עכשיו אני סובב אותך עוד ציבוב אחד בכדור הארץ על התאוות שלך. אתה תראה פתאום שאתה עוד יותר רוצה את זה. כן? בסדר. זה המעשה שלו, של היצר הרע, זה מעשה שלנו. להתנגד לדבר הזה. אומר, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות דבר נפלא מאוד. אומר, לעתיד לבוא, אם אדם יהיה חזק בזה, ועקשן בדבר הזה, אומר, לעתיד לבוא, לא רק שלא יענישו את האדם על האבונות שלו, אלא ככה אומר, ייתנו לו שכר על האבונות שלו. למה? כי אתה לא רצית. כי אתה איבדת את ההתנגדות שלך לדבר הזה, אז כל הירידות שלך יתהפך להיות הכל עליות. זה סוד גדול שרבנו גילה לנו בדבר הזה. ההבנה של העצה, זה שנבין שבתוך הלב שלנו זה זירת קרב. בלב, לכן יש שני חללים, יש חלל ימיני, חלל שמאלי. מי שזוכר, הדמים הנקיים זה בחלל הימני, הדמים האחורים זה בחלל השמאלי.
זה, הזוהר הקדוש אומר, בחלל הימני זה ה... אז היצר הטוב זה הנשמה האלוקית, בחלל השמאלי זה הנפש הבהמית, זה רצונות העולם הזה, בעצם כל המלחמה זה מי שולט על הלב, מי שולט על הלב. אז האדמים האחורים, זה התאוות של העולם הזה, הם באים מצד הכבד. ואילו האדמים הנקיים, הנשמה האלוקית באה מצד המוח. שימו לב, הלב באמצע. הכבד מזרים דמים אחורים, אז את אומרת הוא מזרים בעצם רצונות ללב, ללא טוב. והמוח ממשיך הערה של הנשמה האלוקית. זה הסוד של המלחמה שיש לנו בתוך הלב. הייתי חידוש מאוד יפה של אחד הצדיקים, אבני שכר. הוא כותב, אבני שכר כותב, שהקדוש ברוך הוא עכשיו, בפרשת השבוע, הקדוש ברוך הוא אומר לפרו, למשה, לך דבר עם פרו, אל תפחד ממנו. אבל פרו, כמה שהוא מקבל מכות, כמה שהוא מקבל, השוטה הזה לא מבין. מה זה? כאלה מכות נוראיות אתה מקבל, והוא מתנגד. הוא מתנגד לזה. אומר אבני שכר, כתוב בפסוק כך, ויאמר השם אל משה, אל תירא, כי כבד לב פרעה, ולכן הוא מתנגד. אומר אבני שכר, מה גילה לנו הקדוש ברוך הוא? כי כבד לב פרעה. כל הלב שלו זה הכבד. זה כבד לב פרעה. הכל זה הדמים האחורים של הכבד, הוא כבר לא יכול לשמוע שום דבר. אתה לא מבין? למה? כי ברגע שהתאוות שבאים מצד הכבד, משתלטים על הלב של האדם, האדם מאבד את השכל לגמרי. לכן, זה הסוד כי כבד לב פרעה. הלב שלו כבר משועבד לכבד שלו, לתאוות של העולם הזה, לכן הוא לא יכול לשמוע אותך. אל תפחד. נתן לו עוד כמה מכות, אז בסוף כבר הוא כבר ירוץ עם פיג'אמה לגרש אותך במצרים. כך היה. אז המלחמה היא פה. איך אנחנו בעצם מעוררים את הנשמה האלוקית, את הנשמה האלוקית שהיא נמצאת מלמעלה, איך אנחנו מעוררים אותה וממשיכים אותה לתוכנו, לתוך הלב שלנו, שתדחה את הנפש הבהמית, וזה הסוד שרבנו גילה על ידי מחשבה ודיבור. מחשבה טובה, רצון במחשבה ודיבור. להגיד לשם, אני רוצה את הטוב, כל פעם שאנחנו חושבים טוב ורוצים ואומרים בפה שאנחנו רוצים את הטוב, אפילו שבאותו רגע לא חייבים להרגיש את זה, לפעמים כן, אבל הרבה פעמים לא. העצם המחשבה והדיבור, הוא ממשיך עכשיו הערה של הנשמה האלוקית שנמצאת במוח, למעשה היא נמצאת מעל המוח, היא זורמת, היא מאירה לנו מעל המוח, זה נקרא מקיף מעל המוח, אור מעל הראש שלנו, זה נכנס למוח, זורם, מאיר לתוך הלב, מתחיל לדחות את הנפש הבהמית. וצריך לדעת כלל גדול מאוד, כל פעם שאדם חושב מחשבה טובה, או אומר דיבור טוב, הוא דוחה את הנפש הבהמית. אף על פי שלא רואים את זה. אבל יום אחד, אומר רבי נתן, יום אחד אדם יקום בבוקר, פתאום הוא יראה שהוא בעולם אחר לגמרי. הוא אפילו בעצמו לא יבין, איך זה קרה? איך השתחררתי? אני ראיתי, אני לא יכול להשתחרר מזה. אתה לא יכול להשתחרר, אבל רצית להשתחרר, משמיים שחררו אותך. זה כמו שהיה עכשיו במצרים, כל הגלות של מצרים, שהיה כתוב, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. אומר הזוהר הקדוש, איזה עבודה קשה? עבודת התאוות של העולם הזה, זה יכביד עליהם. הם הרגישו, עם ישראל יצאו כידוע. עכשיו אנחנו לומדים את הפרשיות של יציאת מצרים. כתוב שחמישית יצאו ממצרים, ארבע חמישיות מתו במכת חושך. למה ארבע חמישיות מתו במכת חושך? מה הסיבה? אומר רבי נתן בליקוטי ההלכות, כשמשה רבנו אמר להם, אני הולך להוציא אתכם ממצרים, לא רק ממצרים הגשמית, אני הולך להוציא אתכם מהתאוות של העולם הזה, אני הולך לעשות אתכם קדושים, תיאורים, מהלכים, אתם יכולים לקבל את התורה. אומר רבי נתן, ארבע חמישיות לא האמינו למשה רבנו. מה זאת אומרת? למה הם לא האמינו לו? הם לא האמינו לו שהוא יכול להוציא אותם מתאוות העולם הזה. עד כדי כך, היצר הרע שולט בתוכנו, מטעה אותנו ומבלבל אותנו. אומר רבי נתן, זה היסוד. כל פעם, תדע לך, אתה אומר, אני חושב, אומר דיבור, אני רוצה את הטוב, אתה ממשיך את הנשמה האלוקית לתוכך, ממשיך את האור של הנשמה האלוקית לתוכך, אתה דוחה את הנפש הבהמית החוצה. זה מה שרבנו אומר, עבודת המלכות. היסוד הראשון בעבודת המלכות, זה לא העבודה היחידה. זה היסוד הראשון בעבודת המלכות, בעבודת המלכות זה, לחזק בתוכנו את הרצונות הטובים. אף על פי שאנחנו גם לא מרגישים את זה. תחזק את הרצונות הטובים אפילו שאתה לא מרגיש את זה. תדע לך, יום אחד, אתה תקום בבוקר
פתאום אתה תראה שאתה בעולם אחר לגמרי, והבן אדם לא מבין את זה. כבר עידו לפניי הרבה הרבה מאוד אנשים, שפתאום הם השתחררו מכבלים, והם לא הבינו, הם לא הבינו איך זה קרה. אמרתי להם, תראו, ברור השם, זכית לשמוע לרבנו, זכית להגיד כל פעם שאתה רוצה, זכית בזכות זה, זכית לדבר הזה. זה נקודה ראשונה בבירור מידת המלכות. נקודה נוספת זה, שבטבע האדם, אנחנו, האדם מאוד מאוד, יש לו נטייה פנימית להעריך ולכבד בני אדם. זה יכול להיות, יש איזה סולם, האדם מגיע גם להרצה, יכול להגיע להריץ בן אדם. יש כזה דבר שאפילו הופכים בן אדם לעבודה זרה. אומנם זה קיצוני, למרות שלא כל כך קיצוני, בדרך כלל, מטבע בני אדם, את מי להעריך ולכבד? הגמרא אומרת שבדרך כלל מכבדים את העשירים. עד כמה מכבדים את העשירים? תשימו לב איך הלשון שאנחנו משתמשים, כמה סודות יש בלשון שאנחנו משתמשים בהם. אנשים שהם עשירים מופלגים, איך הכינוי שלהם בחברה שלנו? איך מכירים, איך מכנים אנשים עשירים מאוד מאוד? לא, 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 לא. אלי הון. מה זה אלי הון? מישהו חשב פה, מה זה אלי הון? מה זה המושג הזה? אלי הון. אומר רבנו, תקראו, נראה את זה בעזרת השם, ביתו בזמנו, במעשה מבעל תפילה. מה רבנו אומר? ומי שהיה עשיר מופלג מאוד, מה עשו ממנו? אלוקות. עשו ממנו אלוקות. לכאורה, הסיפור הזה, שקוראים את הסיפור הזה, זה לא מובן. מה רבנו מגזים? מה רבנו אמר? בהתחלה, עשירים גדולים עשו אותם, התייחסו אליהם כמלאכים. אבל העשירים היותר גדולים עשו אותם אלוקות. עשו מהם אלוקות. והם היו צריכים לפרוש מהעולם, לחיות באיזה ספירה, וכן הלאה. שם רבנו מדבר על כל זה, עלו לאיזה עיר גבוהה על ערים, כדי שלא יתאמו באוויר העולם. מה רבנו מספר? סיפור דמיונים. רבנו מתאר לנו בדיוק את המציאות של החיים שלנו. כשאדם, ככל שאדם יותר ויותר מתעשר, ושימו לב איך הקדוש ברוך הוא עשה שמשמיים, בלשון שלנו יש את כל הסוד הזה. מה אנחנו קוראים להם אליון? מה זה המושג הזה? אליון זה מלשון אלילים. באלילים קראתי קראתון. זה מלשון אלוקות. שימו לב, אנחנו בלשון שאנחנו משתמשים בזה, ואנחנו לא שמים לב שאנחנו משתמשים במושגים האלה, לגבי הדברים האלה. מדוע? כי טבע האדם, שהוא רואה מישהו שיש לו השפעה, יש לו כוח, הוא מתחיל להריץ אותו, בהתחלה לכבד אותו. בהתחלה זה, הוא מעריך אותו, מכבד אותו, וזה הכבוד שהוא מכבד אותו, יכול להגיד עד כדי הערצה. באמת, בעולם הזה אנחנו רואים. נכנסתי לאיזה בית, לפני קצת יותר משנתיים זה היה, נכנסתי לאיזה בית, זה היה שם, ביקשו ממני שאני אכנס לחדר של הבן, היה להם בן 16. ראיתי הקירות שלו, מהרצפה עד לתקרה, ראיתי איזה משהו, כולו שרירים, איזה, בכל קיר אני מתכוון, איזה קושי. אמרתי, מה, בכלל לא הבנתי מה זה, לא, אמרתי, אולי זה הקרדה של סרט, לא הבנתי. שאלתי את זה, את הבחור, תגיד, מה זה? הוא אומר, מה זה? זה האלילים שלי. אמרתי לו, מי הם? כדורסלנים. אמרתי לו, מה הם עושים? הוא אומר לי, הם זורקים הכי טוב לסל. שימו לב, בן אדם לוקח מישהו שיכול להיות שיש לו את השכל הכי פשוט בעולם, ועכשיו הוא הופך אותו להיות, אתה מבין, התמונה שלו זה מהרצפה עד התקרה, והוא קם בבוקר, שיביתי הכדורסלן לנגדי תמיד. ישר הוא רואה אותו מולו. כל זה, איך זה יכול להיות? בסדר, אתה אוהב כדורסל, אתה אוהב לראות כדורסל, אין בעיה, תראה כדורסל, אין בעיה. אבל מה זה להפוך את זה לאלילות? למה? מכיוון שבטבע האדם זה להתקשר ולהתחבר ולהעריך לכבד דמויות. ככה זה הקדוש ברוך הוא הטביע בתוכנו. אם זה קיים, צריך לדעת שכל דבר יש לזה שורש בקדושה. אין דבר שאין לו שורש בקדושה. מה השורש בקדושה בעצם? שכל התכונה שיש אצל בני האדם, להעריך, לכבד, להעריך, להעריץ. מה השורש של זה? אומר רבנו, זה היסוד בקדושה, זה ההתקשרות עם הצדיק. שאנחנו צריכים לדעת, כי באמת ברגע שאדם מעריך, מעריץ מישהו, אז רבנו כתב על זה תורה שלמה, זה תורה נונטט בליקוטי מוהר"ן. אומר, זה לא סתם פעולה פשוטה, זה לא משהו חיצוני, קורה פה משהו פנימי. מה קורה? נעשה מסילות בלבבם. רבנו מסביר שבין האדם שמכבד ומעריך, לבין האדם שמעריכים אותו ומכבדים אותו, נעשה מסילות
בלבבות. הלבבות מתחילות להתחבר ולהתקשר. ואז מה קורה? מה שיש לך בלב עובר אליו, מה שיש לו בלב עובר אליך. לכן בן אדם שמאוד מאוד מעריץ כדורסלן, אז הוא מתחיל להיות, החלומות שלו מתחילים להיות כדור, כדור של סל. כל מה הוא רואה, איך זורקים לסל, הוא חי את זה, הוא לא שם לב, הוא כבר מתחבר בכל המהות שלו אל הדבר הזה. הפעם סיפרנו, לפני 36, 37 שנים, הייתי בלונדון, אז הסתכלתי קצת על הגויים, איך הם חיים. אז אני שמתי לב שאצל האנגלים, הגויים, האנגלים, יש להם גם, כמו אצלנו, יש גדלות, יש קטנות, ויש גם כזה לא גדלות ולא קטנות, כזה מין מצב ביניים. שמתי לב שיש להם את זה. אז ככה התעניינתי קצת, אני כזה סקרן, שאלתי אותם קצת, דיברתי איתם, קצת, היה לי שיג ושיח איתם, דיברתי איתם. אז הייתי שם, התארחתי אצל משפחה, אז הם הסבירו לי מה זה גדלות, מה זה קטנות ומה זה פרווה. זה הכל הולך לפי יום, מה היום הקדוש שלהם? יום ראשון. לכן כל המשחקי כדורגל באנגליה זה ביום ראשון, זה ביום הקדוש שלהם, זה הקדושה שלהם. אז ברגע, אם הקבוצה שלו מנצחת, יש לו עכשיו שבוע של גדלות מוחין עד יום ראשון הבא. אם היא מפסידה, הוא בצמצום וקטלות כל השבוע. טקו זה פרווה, לא גדלות ולא קטלות. כל המהות שלהם זה שם. מישהו פעם ראה שכונה בלונדון שהקבוצה ניצחה? זה אי אפשר לתאר. זה קודם כל צריך לספק לסחורה הזאת מיידית. מסעיות של בירות. קודם כל זה שם נגמרים שם. זה כל אחד גומר איזה ארגז בירה ביום של הניצחון. וכן הלאה. מה זה? זה הופך את כל המהות של החיים בעולם הזה. אז זה רבנו אומר, זה התורה של תורה נונטט. והרי שאנחנו זוכים להתקשר עם הצדיק, כל האור האלוקי שבלב הצדיק מתחיל לעבור אלינו, מתחיל להעיר אלינו. זה היסוד, ובקדושה, בקדושה זה לא הערצה באלמה, אלא זה התחברות בלב ונפש עם הצדיק באהבה, עם הצדיק בהערכה על כל המסירות נפש, שהוא מסר את הנפש להגיע לאן שהוא הגיע, ואז האור שיש לו, כל מה שיש לו בתוך הלב, רבנו אומר את זה, מתחיל לעבור אלינו. עצם ההתקשרות. לכן, קבלת המלכות של הקדוש ברוך הוא, הנקודה השנייה, אמרנו, הנקודה הראשונה זה רצונות, הנקודה השנייה זה ההתקשרות עם הצדיק. מדוע? מכיוון שברגע שאנחנו בחרנו לעצמנו, של ללכת לאורו של צדיק, ולא לאורו של כדורסלן, זה לא סתם איזה, זה לא פרט שולי בחיים שלנו, זה דרך שלמה בחיים של הבן אדם. זה דרך שלמה בחיים של הבן אדם, שהאור של הלב, או החושך, בצד השני, מתחיל לעבור אלינו. הבנו כתב על זה תורה שלמה, זה נקרא מסילות בלבבם. חל הקודש, מסילות בלבבם, נעשה התחברות והתקשרות. יש שיחה, בעבר הזכרנו את זה כמה פעמים, בספר שנקרא שער הגלגולים, שכידוע כל סודות העולם והנשמות, הכל יש בספר הזה, של רבנו אריה קדוש, ויש שם שיחה בין רבנו אריה קדוש לבין התלמיד שלו, רבנו חיים ויטל. אז הרבנו אריה אומר לרבנו חיים ויטל, הוא אומר לו, ודע, שמה, הוא השיג השגות עצומות ונוראיות, התלמיד, על רבנו אריה בכלל אין מה לדבר, על התלמיד, במעשה, כל תורת הקבלה והסוד שיש לעם ישראל, זה הכל מהתלמיד. כי הרבנו אריה לא יכל לכתוב, הוא כמעט לא כתב כלום. שבפעם המערכו, הרבנו חיים ויטל שאל אותו, למה הוא לא כותב? אז הוא אמר לו, ברגע שאני תופס את הקולמוס, אז היה קולמוס, מתחיל לכתוב חידושי תורה, אז הוא אומר ככה, אז הוא אומר, אמר לו רבנו ארי, אני כותב משפט אחד, ומתחדשים לי כל כך הרבה חידושים, שכבר לא יודע מה המשפט הבא. זאת אומרת, מה שספקתי לכתוב, במחשבה אני כבר נמצא כמה דפים קדימה. הכתיבה לא מספיקה לעבור את המחשבה. אז אכן הוא כמעט לא כתב, כמעט אין ספרים ממנו. מי כתב את כל ספרי הקבלה? הרבנו חיים ויטל. אז איזה גדול, כמה גדול היה רבנו חיים ויטל שהוא כתב את זה. אז יש שם שיחה שהרבנו ארי אומר למערכו, ודע שכל מה שהשגת ועתיד אתה להשיג, שמלהיות בעצם הצינור והצדיק שמעביר את כל הקבלה לעם ישראל. הוא אומר, למה זה? הוא אומר לו, למה זה? מחמת שאתה דבק בי באהבה. ומחמת אהבתך, הנשמה שלי מגלה לך בעצם את כל התורות האלה, את כל הסודות האלה. אז זה, הנקודה השנייה זה, ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. אם אדם, כמו שאמרנו, אם אדם עכשיו לוקח לעצמו דמות, זה שחקן קולנוע,
אז אתה ליד לאט, העולם הפנימי של השחקן כולו מתחיל לעבור לך לתוך הלב, אתה מתחיל לחיות בהזיות שלו. אם אתה כדורסלן, אתה תתחיל לחלום בלילות שאתה זורק איזה, כדורים לסל. אבל אם זוכים להתקשר עם הצדיק, אז נעשה מסילות בלבבם, האור, הנשמה, האור האלוקי, החוכמה, מתחילה להאיר בנו. אז זה הנקודה השנייה שנקראת לקבל את המלכות של השם. זה הנקודה השנייה. רבנו אומר פה בתורה נקודה נוספת. בתורה הזאת רבנו אומר נקודה נוספת. רבנו אומר, על ידי לימוד התורה, עצם האדם, עצם העובדה, שאדם לומד תורה, זה מאיר, מתקן את המלכות שבאדם. פירוש הדבר, שלימוד התורה, רבנו אומר לימוד תורה בכוח, הכוונה, לימוד תורה בכוח, כוונת הדברים, שאדם משתדל, להתעמק בדבר, כל אחד כפי יכולתו. עצם ההשתדלות של האדם, להבין את הדברים, ולהבין את הדברים לעומקם, זה עצמו, כך אומר רבנו, לימוד התורה בכוח, מתקן את המלכות, מתקן את נפש האדם, ומביא את הנפש, המלכות של האדם, לרצות את הקדוש ברוך הוא, ממילא נעשים להיות, נעשים כלים, לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו קודם, את אור החוכמה. אז זה הנקודה השלישית, של תיקון המלכות. אמרנו, תיקון ראשון זה רצונות, תיקון שני זה הצדיק, תיקון שלישי זה עצם לימוד התורה. וצריך לדעת, ברגע שאנחנו לומדים תורה, לא משנה מה, משנה, גמרא, מדרש, חומש, כותב מוהר"ן, עץ חיים, לא משנה. כל ספר שאדם לומד, ברגע שזה בתורה, אז האותיות של התורה הן מאירות, באור רוחני. ברגע שאדם לומד תורה, אז צריך לדעת כלל גדול בדבר הזה. הנפש שלנו מתחילה להאיר. אדם קורא עכשיו פרשת שבוע, בראשית ברא, זה לא הפרשה, אבל נניח, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. הוא לומד את זה, קורא קצת מפרשים, מסתכל במדרש, עכשיו 10 דקות, רבע שעה, קרא פרשת שבוע. מכל אות שהוא למד, בעצם האותיות, אנחנו לא יודעים את זה, האותיות של התורה חקוקות אצלנו בנשמה. ברגע שאנחנו לומדים תורה, זה מאיר, זה גורם לנשמה שלנו להתחיל להאיר. סיפרנו לפני כמה שבועות, סיפרנו מעשה שמובא באחד מגדולי ישראל. אני אמרתי שאני לא זוכר אם זה החתם סופר כתב את זה או היבץ. היבץ, שניהם היו פוסקים מאוד גדולים באירופה לפני כ-150 שנה. אז הוא כותב שם הדבר פלא. הוא אומר, אם תיקח תינוק, תכניס אותו לתוך חדר, לא נעשה את זה בפועל, כי זה אכזריות, אבל במחשבה, ניסיון תיאורטי. תיקח תינוק, תכניס אותו, הוא נולד, תכניס אותו לתוך חדר, תן לו אוכל, תשמיע לו מוזיקה, הכל, רק מה? שלא ישמע שום מילה. 7 שנים, הוא לא שומע אף אחד מדבר לידו. תלטף אותו, תדאג לו, הכל, הכל, רק מה? אל תדבר לידו. שלא יהיה שום מילה, שהוא לא ישמע שום מילה. אומר שם, באורך חתם סופר הוא היה וצומר, התינוק הזה בגיל 7 יצא מהחדר, יתחיל לדבר בלשון עברית, בלשון הקודש. הוא לא שמע מעולם את לשון הקודש. איך יכול להיות שהוא מדבר בלשון הקודש? הוא אומר ככה, הלשון הקודש חקוקה בנשמה שלנו. זה חקוק בתוכנו לשון הקודש. מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בלשון הקודש, לכן זה חקוק בנשמה שלנו. כתוב בתורה, שואלים איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? למעשה, זה כתוב במפורש. מה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא בפועל? מה היה? מה זה היה הדבר הראשון? ואי אור, ואי אומר אלוקים, אי אור ואי אור. איך הוא ברא את האור? הנה, הפסוק אומר, ואי אומר אלוקים, אי אור ואי אור. ואי אומר, על ידי אמירה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ואי אומר אלוקים, יהיה רקיע מפריד בין מים למים, נהיה רקיע מפריד בין מים למים. ואי אומר אלוקים, תתשה הארץ דשא עשב מזריע, יצא עשב. הקדוש ברוך הוא אמר, הוא ברא. שואל את הגמרא, כשהוא ברא את העולם, באיזה שפה הוא דיבר? אנגלית, רוסית, צרפתית, איזה שפה הוא דיבר? אומרת הגמרא, בלשון הקודש, בלשון הקודש זה הלשון שאנחנו מדברים, מה שאנחנו קוראים לזה היום העברית, בזה הוא דיבר, מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, בלשון הקודש, כולל אותנו, לכן זה חקוק, הלשון חקוקה בתוכנו, אדם, ברגע שאדם, לא ישמע 7 שנים, ככה אומר החתם סופר היבץ, 7 שנים הוא לא ישמע שום דבר, השפה תתעורר ממילא בתוכו, ממילא זה יתחיל להתעורר בתוך האדם. לכן, כשאנחנו לומדים תורה, אז התורה, מה זה, איך אנחנו לומדים תורה? זה אותיות. ויום, בראשית, ברא אלוקים, וכן הלאה. האותיות האלה מאירים בתוך הנשמה שלנו. הם מתחילים לעורר את הנשמה שלנו, וזה נקרא התיקון הרביעי. התיקון הרביעי של מידת המלכות. מה,
אמרנו השלישי, השלישי של תיקון המלכות, אמרנו רצונות, התקשרות עם הצדיק ולימוד התורה. רבנו בתורה הזאת מדגיש את נקודה של לימוד התורה. עכשיו, איך זה, מה גורם שהתורה תאיר בתוכנו? כאן רבנו אומר, תורה, כשאדם לומד תורה בכוח, הכוונה בכוח זה שאדם משתדל להבין את הדברים ושזה יתעורר בתוכו. כמובן, שוב, כל אחד במקום שלו, העיקר שאדם משתדל לעיין, להבין, קצת להעמיק בדבר, מה זה עושה? מה שאתה למדת, בין אם זה משנה, מדרש, לא משנה, זה מתחיל להעיר בתוכך. ומכאן יש עצה מעשית, הרבה פעמים יש מצבים שאדם נמצא או בתקופה או אפילו ביום, פתאום מאוד קשה לו ללמוד, יש איזה, פתאום הוא מאוד טרוד, אולי בעניין של פרנסה, אולי דברים אחרים, אין לו זמן ללמוד, אין לו זמן, לפעמים אין לו זמן, לפעמים אין לו מוכין, הוא לא מיושב בדעתו, הוא לא יכול ללמוד, זה קורה הרבה פעמים, יש טרדות, קורה שאדם לא יכול. עצה מאוד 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 מועילה, בימים האלה תיקח ספר קל, קח קיצור שולחן ארוך, וכך שיחות הרן, תקרא חמש שורות בהלכה, חמש שורות בשיחות הרן, זה הכל, רק חמש פה, חמש פה. מה התועלת היא עצומה ונוראית של הדבר הזה, מדוע? כי באמת עכשיו האדם עכשיו נמצא מאוד טרוד, קשה לו מאוד, הוא לא יכול, כרגע אין לו זמן או אין לו יישוב הדעת, הנפש שלו נמצאת שם, אין לו עכשיו, הוא לא יכול. אבל חמש שורות, שתי הלכות בקיצור שולחן ארוך בילקוט יוסף, אפשר לקרוא? ודאי שכן. זה בשנייה, חמש שניות, תקרא את זה. מה קורה? התורה הזאת שעכשיו לאדם לומד מתוך הבלבול, מתוך ההסך הדעת שהוא נמצא, בגלל שהוא נמצא במצב כזה, והוא בכל אופן קורא כמה שורות, זה מאוד מהיר בתוך הנפש. ואני רוצה להגיד, לספר משהו. אין מניסיון אישי שלי ואין מניסיון של אחרים. לכל אחד יש תקופות שפתאום קשה מאוד ללמוד. זה ככה, זה משמיים, זה הנהגה משמיים. אם אדם זוכה בתקופות האלה ללמוד שתי הלכות בקיצור שולחן ארוך, ללמוד שלוש פסוקים בפרשת שבוע ועוד שתי שורות ברבנו. זה הכל. כל מה שאמרנו עכשיו זה 15 שניות, 20 שניות. אם אדם זוכה לעשות את זה בתקופות הקשות, זה יאיר לו בנשמה באור כזה גדול, ולאחר מכן הוא יוכל ללמוד הרבה מאוד בזכות השורות האלה שהוא למד. ואני אומר את זה גם מניסיון אישי שלי וגם מניסיון של אחרים, בתקופות כאלה. אדרבה, תדע לך, אז בתקופות האלה תתפוס מה שאתה יכול, תקרא כמה שורות. יש עכשיו טרדות, אתה לא מיושב בדעתך, בסדר, קח שולחן ארוך, ילקוט יוסף, דוגמה, תלמד הלכה אחת, שתיים, זה הכל. ההלכה הזאת שאתה לומד, אתה לא יודע כמה היא מהירה לך בנשמה עכשיו, הדבר הזה. אי אפשר לתאר כמה שזה מהירה בדבר. זה מה שרבנו אומר, להתאמץ בלימוד. כמובן, כל אחד, לפי יכולתו, לפי המציאות שלו, וזה גם משתנה אצל האדם מזמן לזמן. יש זמנים שאדם יכול ללמוד יותר, פחות, וכן הלאה. אז זה הנקודה השלישית בתיקון המלכות, הלימוד התורה. עכשיו, נתבונן בכל הנושא הזה, בכל הנקודה הזאת, היא קצת יותר לעומק, לעומקם של הדברים. מה זה נקרא תיקון המלכות? ובעצם, מאיפה הכל מתחיל? כל המהלך הזה שנקרא תיקון המלכות, מה השורש שלו ומאיפה זה מתחיל? למעשה, כל זה מתחיל מאדם הראשון. מכל המושג, אחד הנושאים הכי עמוקים בתורה, ורבנו ארי כותב על זה, שכמה שאנחנו נדבר ונגלה ונחקור בזה, עדיין לא, לעולם לא נוכל לגעת עד הסוף בנקודה הזו, רק לעתיד לבוא. זה נקרא, כל המושג שנקרא חטא אדם הראשון. אדם הראשון, מה היה החטא שלו? ולמה הוא חטא? ואיך הוא בכלל הגיע בכלל למציאות שלה שהוא חטא? ובעצם חטא אדם הראשון הוא גרם לכל המציאות שאנחנו נמצאים בתוכה. כל העבודה שלנו עכשיו בבירור המלכות, איזה מלכות אנחנו מקבלים על עצמנו, הכל מתחיל בכל הנושא שנקרא חטא אדם הראשון. וצריך לדעת, זה מאוד מאוד לא מובן, מאוד מאוד לא מובן, כל העניין של חטא אדם הראשון. מדוע? כי אדם הראשון לפני שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, לא היה לו יצרה בתוכו. לא רק שלא היה לו יצרה בתוכו, בשעה שנברא אדם הראשון, יצר הרע בכלל לא היה בגן עדן, היה רחוק באלפי קילומטרים מהאדם הראשון. אדם הראשון היה בגן עדן,
הוא היה בגן עדן, ואנחנו לא יודעים מה זה להיות בגן עדן, אבל דבר אחד בטוח, זה פי אין סוף יותר טוב מכל הטובות שיש לנו בעולם הזה. גם אם אדם יש לו את כל הטובות של העולם הזה, וכל התענוגים של העולם הזה, להיות בגן עדן, בוודאי זה פי אין סוף יותר טוב. אם כך, אם הוא נמצא במקום הכי טוב שיכול להיות, והוא היה חכם גדול מאוד וראה מסוף העולם ועד קצהו. זה היה כתוב בספרי המקובלים, לא משה ולא האבות הקדושים לא השיגו את מדרגת האדם הראשון לפני החטא. זאת אומרת, הוא היה יותר גדול מכולם, אדם הראשון. אם הוא היה כל כך גדול, אדם הראשון, והשיג כל כך הרבה, הוא השיג, ולא היה לו יצר רע בכלל, לא בתוכו, ולא רק שלא בתוכו, לא היה יצר רע, אלא בכלל היצר רע היה רחוק אלפי קילומטרים ממנו. איך קרה מציאות שהאדם הראשון עובר על הציווי של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר לו, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. איך יכול להיות שאדם הראשון קורא מציאות כזאת שהוא הולך ואוכל? זה כמו שהיום, וזה עוד יותר רחוק, יגידו לבן אדם, ברוך השם, בן אדם יש לו הכל בסדר, מסודר, יגידו לו, תשמע, יש בברזיל, יש שם איזה נער שנקרא אמזונס, תלך 1,000 קילומטר בתוך האמזונס, בתוך הג'ונגלים, יש שם איזה צועה, בור של צועה. לך תעשה שם תבילה. בן אדם נורמלי, ילך לשם. מי ילך למקום הזה? מי רוצה בכלל? למישהו יש יצרה לעשות כזה דבר? הוא טוב לו. ברור השם, הכל מסודר, הכל טוב בארץ. יגידו לו, תשמע, לך עכשיו, תעבור את כל כדור הארץ, במאמצים נוראים, כל זה להשיג מה? לטבול בבור של צועה. זה הגיוני? מישהו יוצא בכלל לעשות את הדבר הזה? הריחוק של אדם הראשון מיצר הרע, מלעבור עבירה, זה הרבה יותר ממה שאנחנו אמרנו עכשיו בדוגמה. האדם הראשון רחוק עולמות מיצר רע. איך זה יכול להיות שאדם הראשון בכלל הולך ויורד למציאות שהוא עושה עבירה כנגד רצון השם? איך זה יכול להיות כזה דבר? זה מאוד לא מובן. זה קושייה עצומה הדבר הזה. לכן אומר רבנו אריה הקדוש שבאמת זה סוד גדול. אבל עם כל זה שזה סוד גדול, עם כל זה, הזוהר הקדוש ורבנו אריה הקדוש קצת פתחו לנו את הנושא הזה. קצת להבין עד כמה היה גדול אדם הראשון. וכל מה שהוא חטא זה הכל היה בעצם מהלך שלם לשם שמיים. אז קצת נפתח את הנושא הזה בקצרה, נפתח את הנושא הזה. בשעה שאדם הראשון נברא, הוא ראה את הכל. הוא היה חכם כזה גדול, הוא ראה את הכל. היה לו טוב מאוד בגן עדן. אבל הוא ראה שהקדוש ברוך הוא ברא, הקדוש ברוך הוא ברא בריאה, הבריאה הזאת נקראת סטרא אחרא, יצר רע, מציאות של טומאה ויצר הרע. הטומאה והיצר הרע היה רחוק מאדם הראשון מרחקים עצומים, והמקובלים מסבירים, זה עולמות היו רחוק ממנו, זה נקרא 10 ספירות, 10 ספירות זאת אומרת זה עולמות רחוק ממנו, הוא לא קרוב לזה בכלל הדבר הזה. אבל אדם הראשון הבין שיש סוד בסטרא אחרא, יש איזה סוד בסטרא אחרא, ויש שם משהו לפענח, איזה עבודה לעשות בתוך הסטרא אחרא, והשאלה הייתה, האם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יעשה את העבודה הזאת, או לא רוצה שהוא יעשה את העבודה הזאת. אין לו יצר רע ללכת לעשות את העבודה הזאת. פה זה שאלה נטו, האם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה את זה, או הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אעשה את העבודה הזאת. וזו היה השאלה שהתעוררה אצל אדם הראשון, הספק הזה, אומרים המקובלים, ובאמת יש בזה סוד מאוד גדול, שבאמת יש צד להגיד שכן, הקדוש ברוך הוא רוצה שתעשה את העבודה הזאת. זאת אומרת שהאדם הראשון היה לו מחשבה והבנה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא הולך לעשות את העבודה של בתוך הסטרא אחרא. ואז מכיוון שהוא הבין את זה, הוא הלך לעשות את העבודה, הוא התנדב לעשות את העבודה הזאת. זה אף אחד לא כפה עליו לעשות את זה. זה עדיין לא החטא. שימו לב, זה לא חטא עץ הדעת. זה עוד לפני חטא עץ הדעת. זה שלב קודם לפני חטא עץ הדעת. ללכת להתבונן בכוחות הרע בעולם, רק ללכת להתבונן בהם, להבין אותם ולא להתבלבל מהם. כל זה במחשבה, שלא יש שום בלבול במחשבה מכל כוחות הרע שיש בעולם. אדם הראשון, מה הוא ראה? מה שאנחנו יכולים להבין, ובוודאי זה הדברים עמוקים מאוד, אבל מה שאנחנו יכולים להבין, מה הוא ראה? שיש מציאות, יש בריאה, הבריאה הזאת לא לידי, הבריאה הזאת רחוקה מאוד ממני, לי לא חסר שום דבר, אדם הראשון, לא חסר לו שום דבר, הוא בגן עדן, יש לו תענוגים עצומים ואין סופיים, כלום לא חסר לו. יש שם מציאות שצריך ללכת להבין אותה. האם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אלך להבין אותה, או לא רוצה שאני אלך להבין אותה?
זו הייתה השאלה בעצם שעמדה לפני האדם הראשון. יש שם הסוד. האם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אלך ללמוד את הסוד הזה, או לא רוצה שאני אלך ללמוד את הסוד הזה? האדם הראשון, זה המקובלים מאוד מדברים ודנים בנקודה הזאת, שעד היום אנחנו באמת לא יכולים להגיד תשובה מוחלטת על הדבר הזה. אבל האדם הראשון הבין שבעצם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ילך להתבונן במקום הזה, לפנח את הסוד הזה ולתקן אותו. יש שם עבודה ותיקון, ואדם הראשון הבין שצריך ללכת לעשות את זה. לכן, אדם הראשון יצא ממקומו, שהיה בקדושה מאוד גדולה, הוא יצא מגן עדן, והוא הלך להתבונן בדבר הזה, בלי שאף אחד כפה עליו את זה, אלא הוא עשה את זה מתוך הבנה שהקדוש ברוך הוא רוצה את הדבר הזה. ועד היום אנחנו לא יודעים אם הוא צודק או לא צודק. אין לנו, אנחנו לא יכולים להגיד תשובה מוחלטת על הדבר הזה, כי זה סוד. על כל פנים הוא יצא לעשות את העבודה הזאת, והוא הלך להתבונן. ומה הסוד בעצם שהוא, מה הסוד שהוא היה צריך לחקור? הוא הלך לחקור את היצר הרע, את מציאות. זה נקרא, בזוהר הקדוש מסביר שיש שם שבע מדרגות, זה נקרא שבע היכלות, שבע היכלות של הטומאה. אז הוא הלך לברר את השבע היכלות. מה זה השבע היכלות האלה? מה בעצם המהות של היצר הרע? היצר הרע יש לו תענוג לתת. הוא יכול לתת תענוג. אם אין ליצר הרע תענוג, אין לו מציאות בכלל. כל המציאות של היצר הרע זה שהוא יכול לתת תענוג. כשאנחנו אומרים שליצר הרע יש אפשרות לתת תענוג לנו, מאיפה יש לו תענוג? מאיפה יש לו כוח לתת תענוג לבני אדם? מה זה תענוג? תענוג בהכרח, בהכרח, שכל תענוג שנשמה אלוקית מרגישה, מה זה? בהכרח, אור אלוקות. הכל תענוג בעולם זה אלוקות, זה רק האור של הקדוש ברוך הוא. אין מציאות של תענוג שזה לא אור אלוקות. כל תענוג שאדם מרגיש, מדוע? כי התענוג זה שמחה ואושר בלב האדם, שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו ישאיל, בהשאלה, שימו לב, זה רק השאלה, זה הלוואה. זה הולך להיגמר השאלה הזאת, בעזרת השם הלילה כבר לוקחים מהם את זה, זה רק עד הלילה, זה רק עד עוד רבע שעה לוקחים מהם את זה, את הדבר הזה. הוא השאיל להם תענוג, לכן גם התענוג שהיצר הרע נותן לאדם, זה גם כן רק אור אלוקות, זה לא, זה, אין להם כוח לתת, חס וחלילה לחשוב שיש להם אפשרות לתת תענוג. אם כך, אם גם התענוג שהיצר הרע נותן, זה רק אלוקות, זה רק אור אלוקי, אז למה זה יצר הרע? עד רבה, לכאורה. אז בוא נלך לקבל את זה, מה הבעיה? אם זה אור אלוקי, מה הבעיה בדבר הזה? אז למה זה יש דברים מותרים ויש דברים אסורים? תתיר את הכל אם זה אור אלוקות. אלא, זה מה שהאדם הראשון הלך לבדוק. מה הבעיה פה? הבעיה שברגע שהתענוג בא מצד היצר הרע, הבעיה זה לא בעצם התענוג, כי התענוג אמרנו, זה רק אלוקות. אלא, מה הבעיה? שזה נמצא בידיים של הסטרא אחרא. ואז היצר הרע, ברגע שאנחנו מקבלים את התענוג ממנו, הוא מכניס בנו עכשיו רוח טומאה בתוכנו. לא התענוג זה הרוח טומאה, אלא מכוח התענוג הוא מכניס בנו רוח טומאה. ומהי רוח הטומאה שהוא מכניס בתוכנו? להכחיש פמליה של מעלה. הוא עושה מסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ומה המהות של המסך? היצר הרע שקיבל את התענוג מהקדוש ברוך הוא, השקרן והרמאי הזה בא ואומר, התענוג שלי ורק אני יכול לתת. ואם אתה רוצה אותו, בוא תעבוד אותי. כמו שאתה עובד את הקדוש ברוך הוא, קבל ממנו תענוג, תדע לך, יש שתי בוראים בבריאה. נכון, אתה רוצה ללכת לקבל את זה מהקדוש ברוך הוא, אצלי זה יותר קל לקבל את זה. אצלי אני נותן לך את זה מיד, במזומן, תעשה קצת עבודות, אני אתן לך את זה. מה השקר שלו? הוא בא וטוען, אני הבעלים של התענוג, אני כמו הקדוש ברוך הוא. הוא יכול גם להסכים, תלוי, זה כבר מדרגות שונות. הוא יכול להסכים שיש שתי כוחות בבריאה, יש שתי בוראים לבריאה. יש בורא הקדוש ברוך הוא, גם אני בורא לבריאה. איך אתה רוצה לראות איך? בוא אליי, תראה, אני אתן לך תענוגים. בוא למועדון שלי, תראה, במועדון שלי יש אורות, צלילים, ריחות, צבעים, תחושות. תראה, אני אתן לך תענוגים. הנה, מזומן, אני מוכיח לך את הדבר הזה. ובאמת, זה עומק הדבר, בעומק הדבר, התענוג זה רק הקדוש ברוך הוא. הבעיה זה השקר שהוא מכניס בתוכנו. ואז מה הוא עושה בעצם? מה עושה היצר הרע? הוא מבלבל את הדעת שלנו, הוא מבלבל את דעתנו, שבדעת האדם מתחיל להאמין שבאמת יש מציאות נפרדת שנותנת לנו תענוגים. וזה השקר של היצר הרע.
אבל צריך לדעת שזה מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד עוצמתי השקר שלו. הוא מבלבל, אז אין אף אחד שיודע לבלבל בבריאה כמו, כמה שהוא מבלבל בדבר הזה. ברגע שאדם מקבל תענוג מהיצר הרע, לאט לאט הוא משתעבד. אמרנו קודם אלילי ממון. אז אומר הזוהר הקדוש, זוהר פרשת קדושים, פעם רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו הלכו בעיר, ככה אומר הזוהר הקדוש, וחזו נשים שפירן, נשים יפות. אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, רצה לחזק אותם. עכשיו, הוא רוצה לחזק אותם, תשמרו על העיניים וכן הלאה. מה היה צריך להגיד להם? בפשטות, מה היה צריך להגיד להם? עכשיו יש פה, מה צריך לעשות עכשיו כרגע? שמירת עיניים, נכון? איזה פסוק יש לנו, איזה ציווי יש לנו בתורה על שמירת עיניים? לא תטורו. מה אומר להם רבי שמעון בר יוחאי? אל תפנו אל האלילים. כולם שואלים, מה זה קשור? מה זה קשור אל תפנו אל האלילים? אלא בתאוות העולם הזה זה עבודה זרה. למה זה עבודה זרה? זה השקר של היצר הרע. שהיצר הרע בא ואומר, אני מולך בעולם. שימו לב, היום יש תחרויות, שוב פעם, אמרנו קודם, הכל מתלבש בענייני העולם. יש תחרויות, איך זה נקרא התחרויות של לעשות מלוכה בעולם הזה? איך ממליכים בעולם הזה? תחרות מלכת היופי. מה זה מלכת היופי? למה זה זה לא סתם מלכה, זה לא סתם קוראים לזה מלכות. זה מלכות של הסתרא אחרא. זה צריך לדעת, זה מלכות של הסתרא אחרא, ואנשים משתעבדים, משתעבדים לזה, או כמה שמשתעבדים לזה. יומם ולילה לא ישבוטו. זה, מישהו שאל אותי, אמר לי, תשמע, שמעתי שפעם למדת פיזיקה. אמרתי לו, נכון. אמר לי, תגיד, אתה יודע מה הכוחות שפועלים בכדור הארץ וסובבים את כדור הארץ? אמרתי לו, מה זה, אתה לא יודע את זה? אמר לו, אמר לי, אני לא יודע, אף פעם לא למדתי פיזיקה. אמרתי לו, אני אגיד לך מה, למה. כדור הארץ, מי שיודע, הוא מסתובב סביב הציר שלו. סביב השמש וסביב הציר שלו. אבל סביב הציר למה הוא מסתובב? מלא, סביב השמש הקדוש ברוך הוא קבע את התנועה שלו. אבל למה הוא מסתובב סביב הציר שלו? אני אגלה לכם את הסוד, זה סוד בפיזיקה גרעינית, זה הסוד הזה. כל כדור הארץ, יש 7.5 מיליארד אנשים, ופחות איזה אחוז מאוד קטן, מסתובבים כדור הארץ בתאווה הידועה. הם מסובבים, אנחנו מסובבים את כדור הארץ. אדם הולך בכל כדור הארץ, הולך על קו המשווה, מסתובב בכדור הארץ, חפש את התאווה הידועה, גורם לסיבוב של כדור הארץ. זה פיזיקה מתקדמת על הדבר הזה. זה, מי שיגלה את זה למדענים יקבל פרס נובל לפיזיקה על הדבר הזה. כדור הארץ מסתובב מהתאוות, מהשיגונות של... זה, אל תפנו אל האלילים, אומר. זה העבודה זרה. אדם הראשון ידע את כל זה. מה שאנחנו אמרנו, הוא ידע את כל זה. מה הוא סבר? מה הוא אמר, אדם הראשון? אני ירד אל ההיכלות שלהם. אני אלך להתבונן. לא לעשות עבירה שמה, אני אלך להתבונן בכוחות היצר הרע, בסוד התענוגים שלהם. ואדם הראשון אמר, ואני לא אתאה אפילו לא כחוט השערה. מה הכוונה? אני אעבור היכל היכל, מקום מקום, אני אתבונן בתענוגים שלהם, זה כמו לראות סרט. כמה שאנחנו יכולים לקרב את זה לדעתנו. אני הולך להתבונן בזה, ללמוד את זה, וזה לא ישיח את דעתי מהקדוש ברוך הוא, אפילו לא כחות השערה. זאת אומרת, יש 7 היכלות, אני אעבור היכל היכל, אני אשב, בהיכל היכל אני אשב, ומה אני אגיד? לא אשב, יעמוד. למה יעמוד? כי אני אגיד, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אני אמליך את הקדוש ברוך הוא בכל היכל והיכל, ולא יהיה לי, כוחות היצרה לא יוכלו לבלבל אותי אפילו לא כחות השערה. אומרים המקובלים, כי האדם הראשון היה כל כך גדול, ראה כל כך הרבה דברים מסוף העולם עד קצהו, הוא אמר, אין מציאות שהוא יוכל להשיח את דעתי לחלקיק השנייה מהקדוש ברוך הוא. אין כזה מציאות. אומר בעל הלשם שמו בהחלמה, זה הזוהר הקדוש אומר, דבר נורא מאוד. יש 7 היכלות. 6 היכלות, אדם הראשון נכנס לתוכם, התבונן, והמליך את הקדוש ברוך הוא בשש היכלות בשלמות. השם מלך, השם מלך, השם מלוך לעולם ועד, בשש היכלות הוא המליך את זה בשלמות. כשהוא הגיע אל ההיכל השביעי, זה ההיכל האחרון, ההיכל הזה נקרא בזוהר הקדוש נוגבה דתאומה רבה. זה סוד העומק של התענוגים של העולם הזה. נכנס לשם, הוא גם אמר השם מלך, השם מלך, השם מלוך לעולם ועד. אומר, בעל הלשם שלו והחלמה, בשם הזוהר, היה לו כחוט השערה, כחוט השערה, בלבול במקום הזה. כחוט השערה. מה זה? זה מיליונית, אומר בעל הלשם שלו והחלמה, היה לו איזה שיקרון חושים קל. שימו לב, כשאדם מקבל תענוג גדול, יש לו שיקרון חושים. לכן כולם היום רוצים להיות שיקורים, בגלל זה. זה הולכים לברוח אל השחרות. למה? למה הולכים לברוח היום? למה שותים כל כך הרבה ויש את השחרות? בגלל
הביקור הזה שאדם הראשון עשה בנוגבה דתאומה רבה, השקרון הזה מלווה אותנו, עד ביאת משיח צדקנו, זה מלווה אותנו, הדבר הזה. בשקרון הזה שהיה כחוט השערה, שם היה לאדם הראשון בלבול. כל מה שאנחנו עוברים עכשיו מתחיל מהסיפור הזה, מהנקודה הזאת. ברגע שהיה את השקרון חושים הזה כחוט השערה, על פי תחוז הזה, כבר לא היה מלכות השם בשלמות. שם מה היה? ברגע שאדם יש לו קצת בלבול בדעת, מה היה שם? מה היה שם בנקודה הזאת? היצר רע בא ואמר, אני מלך. אני בורא. יש לי כבר מציאות. ברגע שהוא לא צריך יותר מאותו כחוט השערה של המחשבה. ברגע שיש את כחוט השערה של המחשבה אצל אדם הראשון, באותו רגע, מפה כל מה שקרה, הכל מתחיל מהנקודה הזאת. ברגע שזה קרה, כבר אכל בעץ הדעת, כבר בעל חווה באיסור וכן הלאה, הכל השתלשל, אבל הכל מתחיל מהדבר הזה. באותו מקום היצר הרע הכניס באדם הראשון, ואנחנו היינו כולנו כלולים בו, כל הנשמות היו כלולים באדם הראשון, הכניס בנו את הנקודה הזאת, המחשבה הזאת, הזאת, יש פה עוד מלכות בעולם. ומכאן זה מתחיל להתעצם עד ביאת משיח צדקנו. אנחנו צריכים לברר את זה. אנחנו צריכים את הנוקבה דתאומה רבה, צריכים לברר את זה, ובפרט עכשיו לפני הגאולה. עכשיו זה מתעצם. שימו לב, היה לו שקרון חושים. ברגע שהיה שקרון חושים, שם היצר רע צעק אני מלך. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לדור שלנו, אני אוריד אתכם לשקרון חושים. לא רק בזה. אתם תבקרו טוב, אתם תעשו הרבה ביקורים בנוקבה דתאומה רבה. הרבה היכלות של הנוקבה דתאומה רבה פתח הקדוש ברוך הוא בדור הזה. והוא שולח בן אדם, הוא שולח, מה זאת אומרת הוא שולח, איך הוא שולח? הוא שולח בסך הדעת, זה נקרא תינוקות שנשבו, אדם לא יודע, אדם נולד חילוני, ברגע שהיה בגיל 3, אז הוא התחיל ללמוד, אמרו לו תשמע, אם יש תאווה אחת בעולם הזה ואתה לא תקיים אותה, אתה תיתן את הדין על זה. בן אדם היום מפחד לא לעשות תאוות, הוא מפחד לא לרדוף אחרי תאוות, זה כבר הפחידו אותנו בתאוות הזה, בזה, אדם הלך, רץ, הלך לנוגבה דתאומה רבה, הלך וטייל בקולומביה, באמזונס, באודו, לא משנה איפה, הלך וטייל בהיכל השביעי של הנוגבה דתאומה רבה, זה הכוונה למצות, לקבל את העומק התענוגים של העולם הזה. יום אחד, וכל זה באונס, זה לא ברצון, יום אחד הקדוש ברוך הוא שלח לאדם הזה ניצוץ, אמר לו תזכור, עיר אותו מהשינה שלו, אמר לו אתה זוכר שאתה נשמה יהודית, אתה זוכר שאתה חלק אלוקא ממעל, פתאום האדם לא יודע אפילו מאיפה, האדם מתעורר בתשובה, הוא בכלל לא יודע מאיפה זה, זה פתאום האדם מתעורר בתשובה, באותו רגע שהוא מתעורר בתשובה, לא משנה איפה הוא יהיה, הוא יכול להיות עכשיו בשיגעון הכי גדול בעולם, אבל אם הוא קיבל את הניצוץ, בשנייה הוא בורח משם, בשנייה הוא יוצא מהמקום הזה, ואז מה כל המהלך בעצם של החיים אחר כך? לגלות לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, וזה עבודה פנימית, זה עבודה של חיים. השם, אני אומר לך, כאילו כביכול האדם בא ומגלה את זה לקדוש ברוך הוא, אני אומר לך, הכל שקר שם, אין שם שום דבר, שיקרו אותי, רימו אותי, כל הדבר הזה, כל התענוגים האלה, זה סתם רע, זה שקר. אבל זה לא בפעם אחת, זה בעשרות שנים, בעשרות שנים, האדם צריך לברר את זה כל פעם בעוד דבר, בעוד בחינה. עד לפני איזה שנה, קצת יותר משנה, ישב איתי איזה יהודי, יהודי מבוגר, ועבר, הרבה עבר, אז סיפר לי את כל מה שעבר עליו, אבל אמר לי בסוף, אמרתי, אז עוד לא יכל להבין את זה, רק אחר כך, אמר לי, אני אגיד לך משהו, את האמת, ככה אמר לי, אני אגיד לך את האמת, הכל חרת, ככה הוא הגדיר את זה, הכל שקר מה שיש שם, מה הדיבור הזה? זה התיקון של ההתבוננות של אדם הראשון. האדם הראשון כחוט השערה נתן ממשות לדבר הזה, אנחנו צריכים לתקן את הממשות הזאת שהוא נתן. על ידי שאנחנו מגלים, כדי לעשות את זה, חייב האדם לרדת להיכל הזה. אם אדם לא ירד להיכל של הנוגבה דתאומה רבה, הוא לא יכול להגיד את זה. הוא יכול להגיד את זה בשכל, אבל לא ברגש, לא בחוויה. האדם חייב ללכת, יחווה את המקום הזה, יקבל את התענוגים משם, וזה לא שאדם מתנדב, לא אדם עושה את זה, אלא משמיים שולחים את האדם למקום הזה, בלי שהוא ידע, לקחו לו את השכל, הרדימו פה את כל הדור, הורידו פה איזה ענן מרדים, סם מרדים כזה, כולנו שכחנו בכלל מי אנחנו, שלחו אותו לאן ששלחו אותו,
בדרך ששלחו אותו, אדם רקד במסיבות, נסע לגואה, נסע לזה, תהלך, כל זה, יום אחד, בום, ניצוץ. כשאדם מתחיל להתעורר, מתחיל להתקרב אל השם, פתאום הוא רואה כמה טוב השם, אחת שאלתי, איזה נועם, הוא אומר, תשמע, מה זה, מה שיקרו עליי, עבדו עליי? אז זה, הנקודה הפנימית הזאת, ככל שאדם יותר משיב את זה ללב, יותר מפנים את זה בליבו, שהכל שם זה שקר, הנקודה הזאת, זה התיקון של ההתבוננות של אדם הראשון. מי צריך לתקן את זה יותר מכל הדורות? סוף מעשה במחשבה תחילה. המחשבה התחילה שאדם הראשון טעה בה בדקות, מתי תתברר בשלמות? בסוף עולם העשייה. בעקבת הדמשיכה לפני הגאולה. זה הסוד של העקבת הדמשיכה. זה הבירור הזה, הבירור הזה. ובאמת, רק רבנו יכול ללמד אותנו בכלל את כל הדברים האלה, ולהגיד לנו, תדע לך, אל תתבלבל. אלף פעמים היצרה ירדוף אחריך עם, עם ההיכלות של הנוגבה דתאום הרבה. יביא לך תמונות, אתה תצא כנגדו. תדע לך, כל צעקה, כל פעם שאתה קם, אתה בעצם, הכל זה בשביל לברר את אותה התבוננות של אדם הראשון בדבר הזה. למה רבנו יודע להגיד לנו את זה? מה הסיבה? עכשיו זה סוד מאוד גדול הדבר הזה. מדוע רבנו יכול ללמד אותנו? זה הנשמה שירדה לעולם בשביל לגלות לנו את הסוד הזה. אומר רבנו הרי הקדוש, שבשעה שאדם הראשון הלך להתבונן, בעצם כל הנשמות היו כלולות באדם הראשון. לא כל הנשמות הסכימו עם אדם הראשון ללכת להתבונן. והיה בחירה, שם, אנחנו לא מבינים את זה, אבל שם הייתה בחירה. לפני שהוא הלך להתבונן, הייתה בחירה. והיו נשמות שאמרו לאדם הראשון, אנחנו לא רוצות ללכת להתבונן בזה. מי זה הנשמות האלה? אומר רבנו אריה הקדוש בשער הגלגולים, זה נקרא סוד הזיהר העילה, זוהר העליון. הם ברחו מהאדם הראשון, לא רצו להיות שם. אז הם בכלל לא היו שם. אומר רבנו אריה הקדוש, למעשה זה רבינת נקודת את זה בלקוטי הלכות. והנשמות האלה, שלא טעמו טעם חטא עוד בהסתכלות הזאת, בהתבוננות הראשונה של אדם הראשון, ברחו ממנו, הם יבואו לעולם בתור הצדיקים שיעסקו בתיקון שלנו. מדוע? כי אנחנו כבר נמצאים תחת המקום הזה. אנחנו כבר שבועים במקום הזה. אבל הצדיק שלא היה לו את ההתבוננות, יכול לבוא לעולם הזה, הוא בעולם הזה יורד לברר את הנוגבה דתאום הרבה, אבל יש לו כוח שלנו אין. למה יש לו כוח שלנו אין? כי הוא בשורש לא נגע בזה בכלל. לכן הוא יכול לרדת ולעלות לעלות במקום הזה. ואז הוא עולה במקום הזה, עולה במקום הזה, שזה סוד הנשמה של משיח, שבא כל פעם באיזשהו גילוי, משה רבנו, האבות הקדושים, יוסף הצדיק, משה רבנו, דוד המלך עד רבנו, שכל פעם בא בגילוי, והיא יכולה להושיט לנו יד, עכשיו שאנחנו כבר ירדנו לעומק לעומק, ירדנו עמוק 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 ירדנו, אז הנשמה הזאת יכולה להאיר לנו, איך לעלות מהמקום הזה. ורבנו שמכיר את כל הסוד של הדבר, אומר תדע לך, תבין, אנחנו, אומר תבין, עיקר היצר הזה, הוא רוצה לבלבל אותך שיש לו מציאות, שהוא מולך בעולם. אתה אל תיתן לו מלכות. איך אני לא אתן לו מלכות? אומר רבנו, בוא אליי, בוא לאומן, אני תיאר לך את הנקודה הזאת באומן, ואני אתן לך את הכוח לכפור במלכות שלו. כל יום אתה תכפור במלכות שלו. איך אני כפור במלכות שלו? שגם אם הוא ייתן לך תענוגים, תגיד לו, אני לא מאמין בך. אתה שקרן, אתה רמאי, אני לא מאמין בך. מה אתה לא מאמין לי? אני נותן לך תענוגים. זה לא תענוג שלך, זה תענוג שלקחת מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא השאיר לך תענוגים בשביל לנסות אותי. אני יודע שאתה שקרן ואין לך שום מלכות בעולם. זה הבירור בעומק עומק הדבר של המלכות שרבן אומר פה, שמתחיל בעצם במחשבה תחילה ומתברר בסוף המעשה. סוף מעשה במחשבה תחילה. עכשיו אנחנו מבררים את זה. לכן הקדוש ברוך הוא עשה מציאות שהוריד אותנו לאן שהוריד אותנו. את כל הדור הזה, הוריד לאן שהוריד את זה, כדי שאנחנו, ברגע שהוא ייתן לנו את הניצוץ, את האור האלוקי בתוכנו, נקום על הרגליים ונגיד לקדוש, ונתחיל כל יום, כל יום, הוא רוצה 70 שנה, שכל יום נגיד לקדוש ברוך הוא, השם אתה אמת וזה שקר. בזה אנחנו מתקנים, זה מגיע התיקון עד ההתבוננות של האדם הראשון. כי כל פעם שאדם, קם מהמקום הזה, ומכחיש את המקום הזה, אפילו שהוא רוצה, אומר בסדר, אני רוצה כי זה תאווה, כי זה אור אלוקי, לכן אני נמשך שם, אבל אני לא אלך לשם, כי השם לא מרשה לי ללכת לשם. אתה לא תקבל ממני מלכות. על ידי זה מתברר כל הנקודה הזאת. זה, אז יש צדיקים, יש צדיקים שהם יכולים להפוך את כל העולם. למה הם יכולים להפוך את כל העולם? בגלל שהם לא היו בחטא אדם הראשון.
ואז הם יורדים לעולם, בגלל שהם יורדים לעולם, הם באים לעזור לנו, הם חייבים לרדת כבר, לתוך גוף, לנפש בהמית, אבל יש להם את הכוח לתקן את זה בשלמות, כי הם לא, בשורש, הם לא קלקלו בשורש. אז הם יורדים למטה, ועלו למעלה למעלה, ויש שיחה בחיים מוהר"ן, שהרבן אומר, ומטה האלוקים בידי, מה זה מטה אלוקים? מטה אלוקים זה המדרגה של הצדיק. המדרגה של הצדיק זה סוד המטה, הסוד המטה של משה רבנו. שימו לב, הוא הופך את כל העולם במטה. ומשה, תרים את ידך, מרים את המטה, הוא הופך את כל מצרים. מכה בסלע, מוציא מים 40 שנה לעם ישראל מצור, מסלע, וכן הלאה. כל זה למה? כי זה משה. זה הסוד הצדיק שלא היה בחטא, סוד הזיער העילה, הוא בא לעולם הזה, ירד כן לתאבות העולם הזה, היה לו את הכוח להתעלות מזה, עכשיו הוא שולט ומנהיג את העולם. זה סוד המטה, זה בדיוק פרשיות השבוע. שימו לב, שכל פעם המטה, כמה המטה של משה רבנו, כמה עבודות הוא עושה. אבל בעצם המכות על המצרים, באיזה מטה זה היה? במטה של משה זה פרשת השבוע, תלמדו טוב פרשת השבוע. באיזה מטה זה היה? מטה של אהרון. למה זה לא במטה של משה? מכיוון שאם משה היה נותן מכה למצרים במטה שלו, הוא מחריב את כל מצרים, אין מצרים, ברגע אחד אין מצרים. הוא יותר מדי גבוה בשביל להקות אותם. המטה של משה זה לעשות רק ניסים וטובות לעם ישראל. המטה של אהרון זה להקות את המצרים. אם משה היה רבנו, היה מכה ביאור והופך את היאור לדם, אז היאור לא היה חוזר לעולם להיות מים. זה היה, המטה של משה כל כך חזק, זה מטה אלוקים. אז זה... זה הצדיק, שהמטה, ומה זה, איך מטה נראה? מישהו ראה פעם את המטה? מה, איך מטה נראה? פשוט, בוא נראה סבא, הולך עם מטה, איך זה נראה? צורה כזאת, נכון? איזה עוד זה מזכיר לנו? נון סופית. זה סוד הנון הסופית. מה זה נון סופית? אומר רבנו אריה הקדוש, שורש הנחש זה בנון הסופית. המשה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, הרם את המטה שלך. מה זה תרים את המטה שלך? תרים את הנחש, תרים את כל הנשמות מהנחש למעלה. כשמשה רבנו היה מרים את הידיים, את המטה, היה מרים את כל הנשמות עם זה. כי הוא מרים את הנחש. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, אשליך אותו לארץ. מה זה להשליך אותו לארץ? נהיה לנחש. אומר לו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כי משה לא האמין שיש לו את הכוח. מרוב הענווה שלו, לא האמין לו שיש לו את הכוח. אומר לו, משה, מה אתה מפחד? תשליך אותו לארץ, תראה. ואז פתאום המטה של משה נחש על הארץ, זה כל הנשמות עכשיו שבבחינת בלויים בנחש. נבהל משה, מה הוא, ממה הוא פחד? אתה עם הקדוש ברוך הוא, אתה מפחד מנחשים? משה רבנו, זה לא אדם פשוט, מה אתה מפחד? הוא פחד מעומק הירידה של נשמות ישראל לתוך הנחש, הוא ראה את זה, הוא פחד מזה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, משה, מה אתה מפחד? הכל בידיים שלך, תפוס את הנחש בזנב, אתה מחזיר אותו להיות מטה. מה זה? אתה יכול לרדת לכל הנשמות. שירדו לנוגבה דתאום הרבה, תפוס אותם בזנב, זה סוף סוף כל כוחות התאומה, וברגע אחד אתה מרים את כולם למעלה, אל תפחד, לך, אתה יכול לגאול את עם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא מחזק את הצדיק, בסוד הזה, שהוא יכול להעיר ולהרים את כולנו, הצדיק. אז זהו, עכשיו הוא תפס את הזנב, זה העיקבת הדמשיכה, זה העקביים, זה סוף, הזנב זה הסוף של הנון הסופית למטה. אז הוא עלה, הוא מעלה מהסוף של הנון למטה, הוא מעלה את כל הנשמות עד ליוד למעלה. לכן, אדם שזוכה להתקרב לרבנו, ובאור השם רואים את זה פלא. זה הגיע אליי, דיברתי, זה יהודי, וראיתי ברוך השם, הכרתי אותו באומן, בראש השנה. אז ברוך השם, ראיתי יהודי, בר דעת, יישוב הדעת, זה. וסיפר לי שלפני שנתיים הוא חזר בתשובה. לפני זה, לפני שהוא חזר בתשובה, מה הוא היה? אמר לי, ברוך השם, היה לו עסק טוב מאוד, היה לו הרבה כסף, הצליח מאוד. סוחר סמים, אחד הטובים באירופה. מוח יהודי, היה עושה עסקות, הוא העביר מפה לפה, זה מטבר וזה. זה, ברוך השם, מוח יהודי, יודע לעבוד טוב. אמרתי, בשנייה אחת, כל המוח משתנה. עכשיו הוא, ברוך השם, מדבר עם אחרים, מחזק, אומר תורות של רבנו, ואחד, בכלל תלמיד חכם. מי שידבר איתו היום לא יאמין שהבן אדם הזה, הוא אמר לי ככה, עד גיל 16 בבית ספר הייתי, איך זה נקרא? דיסלקט, לא מבין כלום, בעיות קשב וריכוז, לא יכול להבין כלום. בגיל 16 הבין שבבית ספר אין לו כבר מה לעשות, לא, סליחה, זה היה הרבה יותר מוקדם, זה היה כבר בגיל 13. 3 שנים עוד חיפש את עצמו באיזה חלל פנוי, בגיל 16 ברוך השם מצא את יהודו בחיים להיות סוחר סמים. התחיל פה בקטן, עבר לזה, הוא מוכשר, תוך 3 שנים רשת באירופה, ובתוך הרשת הזאת הוא עשה עסק עם איזה סוחר בקייב.
הוא הגיע לקייב לסגור אותו עסקה, אמרו לו, זה יהודי בקייב, אמרו לו, תראה, הוא הלך אל, הוא נסע לאומן, היהודי הזה שהולך לסגור אותו עסקה, נסע לאומן, למה לא? רבנו מקבל את כולם, נסע לאומן, אז הוא, ככה הוא סיפר לי, הוא אומר, ככה, ככה נסעתי לאומן, הגעתי לאומן פעם ראשונה בעצם לסגור עסקה עם הסוחר הזה בכלל, מי יודע בכלל שיש את רבי נחמן בעולם, ברוך השם, שם ישב על ה... הגיע בטעות גמורה בשבת בבוקר, 10 בבוקר, ירד מהמונית, הוא בכלל לא ידע, גם איפה שהוא היה, באיזה עולם שהוא היה, שם זה כבר מעל השבת, זה היה בעולם של אק, זה מעל האצילות, זה הוא אמר לי את הדבר הזה. אז כולו בכלל מטושטש לגמרי, ברוך השם קיבל ניצוץ, מי שידבר איתו היום, לא יאמין בחיים שבכלל על ידי עבר את הדבר הזה. בעיות קשב ריכוז, לא מסוגל להקשיב למורה שלו, למורים שלו, בגיל 16 הפעה להיות סוחר סמים, הוא תלמיד חכם. איך זה יכול להיות? הוא שאל אותי, תגיד, איך זה יכול להיות? בספר לא יכולתי ללמוד, פתאום התורה נפתחת לי. אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא ריחם עליך, שלא תוכל ללמוד בבית ספר, לא תקבל את השטויות שלהם לתוך המוח שלך. הגעת לתורה, ברגע אחד פתחו לו. באמת זה פלא גדול. הוא מקשה עליי קושיות, אמרתי לו, תשמע, תלך תחפש רב אחר, אני לא רב, אני לא יכול להיות רב שלך, אין לי קשר איתך, אתה יותר מדי גבוה בשבילי. זה להיות, זה לעסוק 6 שנים בסחר סמים, זה לא פשוט, זה הנשמות הכי גבוהות. אז זה המטה, זה הסוד של המטה. הצדיק אומר, מה, אני יכול להתעסק עם כאלה נשמות? הקדוש ברוך הוא מחזק אותו, אומר לו, רק אתה. הנה, תראה, הכל זה בידיים שלך. איך זה בידיים שלי? תשליך את המטה לארץ, נהיה נחש, הוא רואה את כל הנשמות על הארץ, בלועות בתוך הנחש. אז משה רבנו ברח מזה. אמר לו, משה רבנו, הכל זה בידיים שלך. אתה יכול להציל את כל הנשמות האלה, תפוס אותם בזנב, בסוף הנון הסופית, בערם את המתך. מה זה בערם את מתך? תרים את כל הנשמות למעלה. אתה יכול לתקן את כל הנשמות. יהיה רצון שנזכור את זה.